זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום, הלל ביטון רוזן. שלום, צהריים טובים. אנחנו כאן במשכן הכנסת. מה יש לך להגיד על משכן הכנסת ביום הזה? יש פה אווירה... שקט אבל בטוח. אווירה מוזרה, אווירה מוזרה. אמנם אורבך היום הודיע בעמוד הפייסבוק שלו שהוא החליט לתמוך בממשלת השמאל, אבל יש כל מיני תחושות ואווירות שאולי המשחק עכשיו יכול לעבור לחבר כנסת אחר, אולי ממפלגה אחרת, וגם אולי תחושה של סוף. אני אגיד לך מה התחושה שאני מקבלת. אני מקבלת תחושה שמשהו קורה מאחורי הקלעים, ואנחנו עדיין לא מבינים לגמרי מהו. עכשיו, יכול להיות שאני טועה לגמרי, כלומר, יכול להיות שהכל ביום ראשון, צריך לומר, יום ראשון, הצבעה, יום שני כבר התמונה הקבוצתית, ומתחילים את החילופים במשרדים, זה התוכנית. ההשבעה, אם תהיה, כבר ביום ראשון. כן. אגב, עוד איזה ספין שאמרו שיריב לוין ינסה לדחות את זה כמה שיותר, אז גם את זה נפוצץ את הספין הזה? לא, בסופו של דבר ההחלטה להשביע ביום ראשון הייתה נכונה, כי הם צריכים לחשוף את ההסכמים הקואליציוניים עד יום שישי, ולא יוכלו לעשות את זה רק 24 שעות לפני, אבל להבנתי הם הולכים לפרסם אותם ככה סמוך לשבת, שאז באמת הציבור אולי שהכי נפגע באותם הסכמים קואליציוניים, שזה כל מי שתורת ישראל חשובה לו, שזה רוב מוחד של העם היהודי, זה לפני כניסת שבת, לא יוכלו כל כך להתרעם על העניין הזה, כמו שבנט בזמנו הודיע על זה שהוא הולך לאותם ממשלת. אנחנו תכף נחזור לזה, גם נראה את הדברים של אורבך וגם הדברים שסמוטריץ' מגיב. יעקב ברדוגו מצטרף אלינו, פרשן הפוליטי, שלום. צהריים טובים, יערה. טוב, בוא תיתן לי ככה, איך אתה רואה את כל התמונה הזאת, גם את הדברים שנחשפנו להם אתמול בהסכם הקואליציוני, וגם ההודעה של אורבך היום, אני תומך. בואי נחלק את זה לשני חלקים, ההודעה של אורבך לא מפתיעה. ימינה הפכה את הסחיטה הפוליטית למדע, אפילו למדע מדויק. ב-2015 הם סחטו עם מספר מנדטים מועט את תיק המשפטים, לפני מספר חודשים הם בסחיטה עם שלושה מנדטים סחטו את תיק הביטחון, ועכשיו הם הגיעו לכדי אומנות מוחלטת. אין כאבי בטן לילד שקד, יש כאבים לקבל את הוועדה ואת התפקיד. ימינה של נפתלי בנט היא סוחטת בצורה מדויקת את משרד ראש הממשלה, לא בחירות חמישיות עמדו על הפרק, אלא הסחיטה של תפקיד ראש הממשלה, כי אם דאגת ישראל הייתה בפניו, היה מציע ונותן ליאיר לפיד להוביל. גם סילמן שאימו על ידדיה וכך וכך קיבלה את תפקיד יושב ראש הקואליציה. וניר אורבך, איך אומרים, מיצובושי קנה את אוסלו, עכשיו אני לא יודע איזה רכב סופר, אאודי, לא יודע מה נותנים, קונה את תיק ההתיישבות. מדע הסחיטה מגיע לכדי אומנות, לכן לא ציפיתי מהדקה הראשונה שמישהו מהחיילים של נפתלי בנט ישנה, הם פשוט סוחטים את המיץ. אנחנו עדים לפוליטיקה אחרת, כן, התקיפה הגדולה כלפי בני גנץ, שהוא לכאורה הלך עם בנימין נתניהו, נעלמת אל מול המהלך של נפתלי בנט. מספר השרים בלתי נתפס, 29 שרים על 61 ח"כים, תוסיפי את את החוק הנורווגי, תוסיפי את יושב ראש הכנסת. סגני שרים. קואליציה, סגני שרים, אנחנו נמצאים על 1.5 ח"כים לכל, מה שנקרא, לכל שר או נושא תפקיד. יש לנו מדהים. פה פוליטיקה, תקציב, תקציב המדינה, זה דבר כל כך נוראי, זה הפרת בחירות עצומה של יאיר, של נתניהו. מה עם הבטחות הבחירות של כל מרכיבי הממשלה הזאת? כל מרכיבי הממשלה, אין מרכיב אחד. איפה תוכנית סינגפור של נפתלי בנט? איפה המסגרות של כיבוש הנגב? 500 מיליון שקלים לתת לרעם, כן? שאמרו לא ישבו איתה. בכלל, ליברמן אמר שהם צריכים לשים אותם ברמלה, את אותם חברים. כן. 500 מיליון שקלים הולך... 500 מיליון? מעבר ל-53 מיליארד הנוספים, כן. לא, זה לתפוזים. 100,000 בתים בנגב, 100,000 בתים בנגב שלא הבנו. זאת אומרת, אנחנו נמצאים, הפוליטיקה הישראלית משנה פניה, כי היא הולכת, וזה לשאלה השנייה הראשונה שלך, היא הולכת למדינת כל אזרחיה, משנה פניה ממדינה יהודית למדינת כל אזרחיה, וכל זה משתלב במה שאמרנו. זה המהלך הגדול של נפתלי בנט, של גדעון סער, של אביגדור ליברמן, ובעיניי גם של מערכת אכיפת החוק במדינת ישראל,
שהיא זרוע ארוכה של חזונו של אהרון ברק, כן. הוויכוח בין מדינת ישראל, מדינה יהודית למדינת כל אזרחיה, כמעט והוכרע, אולי הוכרע. בוא נגיד מילה גם על החוק שאתמול התפרסם שרוצים להעביר. היום אני מבינה שככה לא התקנו את ימינה, עוד פעם לא מעדכנים את ימינה, כן? איזושהי תוכנית של אלקין בתקווה חדשה? זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. זה לא נכון, אני אומר לך את זה בידיעה ובבדיקה, כולל ממוסמכת. ימינה, אז מה, עוד שקר, עוד משחק? כן, ימינה הייתה מודעת, אני עומד על זה ויש לי את זה ממוסמך. ימינה הייתה מודעת לחוק, ימינה עשתה בעצם איזשהו תרגיל מבחינתה, כדי להוציא את זה החוצה, כדי שיתעסקו פחות בענייני סגן השר של מנסור עבאס לילד שקד, יושב ראש הוועדה של הילד שקד, זה איזשהו סוג של הפעלה, אבל הם היו מודעים, והם במילים רבות גם תמכו בחוק הזה. החוק הזה הוא חוק שבוא נגיד, הוא לא ירד מהפרק בניגוד למה שחושבים. הם רוצים אותו, הם מבינים שהיחיד שיכול כרגע לנצח אותם זה הליכוד בראשות נתניהו, לכן הם מנסים בכל דרך לפרק את המסגרת הזו, וכן, הם ימשיכו בחקיקה. מי שחושב אחרת טועה, מי שחושב שימינה לא בסוד העניין לא אומר אמת, ואי אמירת האמת פה היא דבר, מה שנקרא, כבר התרגלנו, כבר רגיל לחלוטין. אבל יעקב, תשמע, זה חוק שהוא, אז אני כבר עוזבת את זה שהוא פרסונלי, הוא לא דמוקרטי בעליל, כלומר, מכל מה שאנחנו מכירים מה? בכל העולם, גם כשיש חוקי מה? צינון, מדובר מה? על... אז מה, כן, ויש דבר נורמלי בעולם, יש דבר נורמלי בעולם שראש ממשלה או ראש מדינה ללא תמיכה ציבורית? יש דבר כזה עם מישהו עם 5% מכוחות המצביעים שהצביעו לו יכול להניג מדינה? זה לא דמוקרטי. יש מסגרת בעולם שבה מישהו מגיע לתפקיד ההנהגה ללא קיום של הבטחה אחת שלו, כולל, דרך אגב, כולל הבטחת אי קיום בחירות חמישיות. אנחנו מכירים, יש פה הפיכה שלטונית בישראל, ככל שיסתכלו על זה יותר יבינו יותר. הפיכה שלטונית הולכת מגורמי אכיפת החוק במדינת ישראל, עבור במערכת המשפט וחלה בפוליטיקה הישראלית, ובעיקר בגיבוי מלא של מפלגת נווה אילן, שמחפה על מפלגת סלח הדין, שהן מנחות את המפלגות הפוליטיות, התקשורת הישראלית במערומיה, אבל לשיטתם זה חלומם וזו התוצאה שלהם. הסיפור של... לעבור ממפלגה למפלגה, או להתפצל ממפלגה עם 4 חברי כנסת בלבד, גם יקודם, או שעוד... אתה יודע, אני נעה כן, בין... לחלוטין כן. כל מה שיעזור לקיים את, כן. ממשלת, את הממשלה הזו יעבור, כי אנחנו נמצאים במלחמה... שמה, במטרה של להביא אנשים מהליכוד? זו המטרה? לשם זה הולך? להביא, כן, במטרה לנסות אפילו לשים חרב מעל הליכוד. זה גם משרת את אותה קבוצה של גדעון שנשארה בליכוד, לכאורה יש להם איזה חרב כזה, אל תעשו פריימריז, כל השיטה היא שלא תהיה פריימריז בליכוד. תראי, אם בליכוד לא ירדו מהחליפות וכל אלה שמכינים כנסים עם פילי מיניון כדי לכבוש את השלטון, או כאלה שמגייסים מיליון דולר או שקלים או מיליון יורו, מיליון ביטקוין כדי לכבוש את השלטון, אם הם לא יבינו את זה שהם צריכים לרדת מהחליפות, מהר מאוד הם יאבדו את גם את שארית הכבוד והיכולת שלהם. אני חושב שהציבור בישראל מסתכל היום על הליכוד די בפליאה, חלק גדול אפילו בבוז, אל כל לובשי החליפות שהתרגלו לשלטון. אלה שמנסים, תראי, לנתניהו בקונסטלציה אחרת אפשר היה להגיד ללכת הביתה. אם נתניהו הולך כרגע הביתה, זה בעצם ההישג הגדול של בנט וסער. לנתניהו אין זכות כרגע ללכת הביתה, הוא חייב להילחם, לקחת את המקל הנדודים ולעבור כיהודי נודד מעיר לעיר, מכפר לכפר, כדי לחזק את כוחות הימין, בכדי שהממשלה מבחינתו תיפול והם יוכלו לנצח. וזה אני אומר כפרשן פוליטי, אחרת ההישג הגדול ביותר יהיה פירוק הימין, פירוק החיבור עם החרדים והמערכת מה שנקרא השמרנית בישראל, והתוצאה המרכזית פירוק הליכוד לשם. ברדוגו, אני לא מצליחה, אני מנסה להבין מה נתניהו יכול לעשות. אם הם מעבירים את החקיקה הזאת, זה לגמרי בידיים שלהם, כלומר יש להם את הרוב. לנצח ולשנות חקיקה מחדש. כן.
לנצח. ואם תבוא חקיקה שהוא לא יכול להתמודד באמת? אז תבוא חקיקה אחרת, ותהיה גם חקיקה אחרת לגמרי. פה צריכה להיות מלחמה ברחוב, מבחינת, אין דבר כזה. זו מלחמת כל בכל, והליכוד לא השכיל במשך שנים להבין את זה. אנחנו רואים עכשיו את האיומים של אהוד ברק על פוליטיקאים, גורמי תקשורת. אנחנו רואים את האמירות, ראיתי אתמול מאמר בעין השביעית על סתימת הפיות במדינת ישראל. אנחנו רואים את כל הדברים האלה. בוא נגיד ככה, אמרתי את זה הרבה מאוד פעמים, הימין לא יודע לשלוט, הימין לא יודע לנצח, וזה אבן הנגף הגדולה שלהם. גם אבן הנגף הגדולה שקורית עכשיו לימין, אין לימין אלא לבוא אל עצמו, כן, גם לבנימין נתניהו אל עצמו, הוא הקיף את עצמו עם אנשי הכיפות הסרוגות, שאנחנו רואים כרגע כצד אחד אחרי השני, הם מה שנקרא מאלקין, ועבור בבנט ושקד, כולם מה שנקרא תוקעי החרב המטאפורית, כן, הפוליטית, ככותלי המלך. כן. יעקב ברדוגו, המון תודה על הדברים. פרשן פוליטי, כמובן. תודה. טוב, אנחנו, שלום ערן בן ארי, מצטרף אלינו. עורך הדין ערן בן ארי, מעניינים. ברוך הבא לזמן כנסת. תודה רבה. תודה רבה. הלל עדיין איתנו, תכף נראה דברים שכותב היום אורבך. תראה, ברדוגו לוקח את המקום הזה של החוקים שהם רוצים להעביר, הוא אומר, זה יעבור מלא מלא, אין להם שום סטנדרט, אתה יודע, רק לפני, ערן, תגיד לי גם אתה, כל הזמן דיברו על חוקים פרסונליים, גם נאור אמרה, אני זוכר את אמירה של נאור נגד חוקים פרסונליים וכו' וכו', רוצים להעביר פה חוק נגד איש אחד, מי שהיה ראש ממשלה, וכאילו, אין בכלל שאלה, בגלל שאנחנו יודעים שמערכת המשפט ומערכת התקשורת והפוליטיקה המחוברים, הפוליטיקה המשמאל מחוברים, הדבר הזה יכול לעבור. אני מניח שזה לא יעבור. זה לא יעבור. אני מניח שזה לא יעבור, בטח לא בנוסח הנוכחי שהודלף אתמול באמצעות עמית סגל. אני חושב שבסופו של דבר הליך חקיקה יוריד ויוריד ויוריד, ויחריגו את ראש הממשלה ויגידו, הלאה, קדימה, פרוספקטיבי, לא אחורה. אני אומרת לך שאין להם סטנדרטים. לא, למחוקקים אין סטנדרטים יכול להיות, אבל בסופו של דבר העניין הזה עובר לבית משפט. בגץ? והוא ייבחן, ואני מאמין שהוא לא יעבור במתכונתו הנוכחית. אני מרן לחלוטין, אני לא חושב שחוק הזה יכול לעבור את מבחן בגץ, אם כי כבר ראינו שהמטרה שם מקדשת הרבה דברים אחרים. צריך באמת לבחון ולראות לאן הדבר הזה מתפתח ומתקדם, אבל לא מספיק מדברים דעתי על ההצעה המשותפת של הסיעות החרדיות היום. לא, יש לנו על זה אייטם בהמשך, ברור, יש לנו על זה אייטם בהמשך. אנחנו נדבר גם דברים שאומר דרעי, גם דברים שאומר גפני, ודברים מאוד מאוד חריפים. אתה רוצה להגיד על זה מילה? אני אף פעם לא שמעתי, בטח לא את ליצמן וגפני מדברים בצורה כזאת. דרעי פוליטיקאי אולי קצת יותר שקול, אבל איך שגפני דיבר, מעמקי ליבו ונשמתו, ואמר לבנט, הוא רפורמי, ליצמן אמר, אני מבקש ממנו להוריד את הכיפה, אמירות חריגות וחריפות מאוד. האיש הרע הזה אומר... איש הרע, כן. כוח ועדתו וכולי. דברים קשים מאוד. קשים מאוד. בואו נראה עוד פעם את הדברים של אורבך. לא הספקנו ככה, זה עבר על המסך. אורבך כותב איזה פוסט היום על... אביב גפן. אתם יודעים, כאילו... להגיד כל כך, כל כך מעט בכל כך הרבה מילים, אבל מה שהוא אומר פה, והוצאתי קטע מהדברים שלו, הוא אומר, אנחנו על סיפה של מלחמת אחים. עכשיו, עברנו כמה משברים במדינת ישראל, היה פה אוסלו, היה פה התנתקות, מלחמת אחים לא הייתה פה. אבל אורבך משתמש בטרמינולוגיה הזאת שאין לי דרך אחרת לתאר את זה, טרמינולוגיה של שמאל. בעניין הזה, כל דבר שקורה, מלחמת אחים בפתח. יכול להיות שזאת התחושה שהוא מקבל מפתח תקווה, אפרופו אלפי אנשים שמקיפים לו את הבית, ואני חושב שגם בפנימה בתוך הציונות הדתית, עובר פה משבר מאוד מאוד חריף, בקנה מידה אפי אפילו, שקשור לתוך הציבור הזה. רבנים מאוד גדולים, הדעת שדעתם פחות נשמעת, זה מגיע גם לבתי הספר, מערכת החינוך, אפילו עד הילדים של אותם נבחרים. התחושה היא תחושת מצור בעיניהם, אבל מפה ועד מלחמת אחים יש תהום פעורה. בוא נראה את התגובה של חבר כנסת בצלאל סמוטריץ', שכותב דברים
מאוד חריפים, אפרופו המשבר בציונות הדתית. זה בדיוק, זה בדיוק הסימן הזה. הנה, חבר כנסת סמוטריץ'. ככה הוא כותב, רציתי לכתוב על אורבך שהוא אפס, אבל הוא שחצן חצוף, שקרן ורודף כבוד ותפקידים, שאם היה מקבל שריון, אצלנו היה בא מיד. איזה איפוק בריטי, אה? תראי, בסופו של דבר, אני חושב שכן יצאו לאורבך תפקידים. יש פה עניין אחר, יש פה עניין אישי, להבנתי שלבסוף גרם לאורבך ללכת ביחד עם ממשלת בנט. יכול מאוד להיות שהחברות הוותיקה ביניהם היא זו שהכריע, שנפתלי בנט אמר לו, תקשיב, בסופו של דבר יש פה הזדמנות היסטורית, אני יכול להפוך לראש ממשלת ישראל. בוא, אל תהרוס את זה, נפתור את הדברים בצורה אחרת. אידיאולוגיה, הלל. אוקיי, אם אנחנו מדברים על אידיאולוגיה, אני חושב שבעיקר המחנה שעכשיו מקים ממשלה, זה לא משהו שעומד לנגד עיניו, אבל צריך גם להגיד ביושב והגינות, שגם מהצד השני, גם גוש נתניהו, מי שבסופו של דבר הסכים להתאמך על ידי רע"מ, שלא יצפה שהצד השני עושה את זה, ואני מבטיח לך, שאם נתניהו היה אומר, אני לא הולך עם רע"מ, חד משמעית נקודה, זאת ההבטחת בחירות שלי, אני לא אפר אותה, אז כנראה שהממשלה הזאת לא הייתה קמה. אני רוצה להפנות את תשומת הלב שלכם לנקודה שאני חושב שלא מספיק שמו עליה את הזרקו. באחת ההתלבטויות הגדולות של אורבך, שנהיה כוכב באמת, כולנו עכשיו מכירים את איסוריו, הייתה איזה, היה איזה ציוץ של איימן עודה, דווקא לא מרם, דווקא מהרשימה המשותפת מחדש. והוא אמר, אם צריך, האצבע שלי תלך בשביל הממשלה של בנט. זאת אומרת, שיכול להיות שאורבך הבין שגם אם הוא ילך פנימה וגם אם הוא ילך החוצה, כן, כמו אבל שיקלי, אבל... ממשלה תקום. לא, לא, זה אבל... לא נכון. זה לא נכון מהסיבה הפשוטה שזה גם אתמול פרסמנו אצלנו בערוץ, שבסופו של דבר, אם אורבך היה מתנגד, אז אני יודע לפחות על חבר כנסת אחד מתקווה חדשה, שלא היה מוכן באמת... לא היה מוכן להתאמך על ידי הרשימה המשותפת, אבל זה לא מביא את זה, זה לא בטוח זה היה קורס, כי זה לא מביא את זה למספר מתנגדים שעובר את ה-61. אנחנו מדברים על אורבך, נגיד שיקלי 52, אורבך עם ה-3. 53, אורבך 54, עוד אחד מתקווה החדשה 55, עדיין יש לך במחסנית של הגוש. לא, אנחנו מדברים על חישוב הפוך, אנחנו מדברים על חישוב הפוך. כרגע היום ממשלת בנט לפיד עומדת על 61 חברי כנסת. ברגע שאתה מוריד אחד מהם, זה כבר 60-60. אם אתה מוריד שניים מתוכם, זה כבר 59. אבל זה לא 60-60, כי הרשימה המשותפת לא... הולכים לבחירות, לא ממשלה חלופית. אני לא חושב שהרשימה המשותפת, לפחות חלקים ממנה, הייתה גוררת לבחירות, אלא הייתה נותנת איזה גוש חוסם מבחוץ. אבל אני שוב אומר, ברגע שהרשימה המשותפת הייתה מוכנה לתמוך בממשלת בנט לפיד, יש יותר מחבר כנסת אחד שלא היה מוכן לקבל את התמיכה הזאת והיה אומר, אני בחוץ. וזה מה שדיברו עליו בכירים מאוד ברבנות, בציונות הדתית, שכל מה שצריך זה להפיל את האבן הראשונה בדומינורלי, לגרום לעוד חבר כנסת אחד להיות כמו שיקלי, והעסק הזה הקורא. אגב, זה מה שאמרנו מהרגע הראשון על בנט, שאם הוא היה מצטרף לנתניהו, כל הסאגה הזאת לא הייתה קורית, אבל האיש רצה להיות ראש ממשלה. חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות ראשונה. מיד חוזרים. כל הסיכום של מה שהיה בהצהרה המיוחדת של ראשי הסיעות החרדיות, ועוד עדכונים פוליטיים, גם חברת הכנסת סטרוק תהיה איתנו בהמשך. פרסומות. תודה שחזרתם אלינו. קובי בורשטיין באולפן, אנחנו עוברים אליך. צהריים טובים. היי קובי, טוב, אנחנו רוצים לדבר. היום הייתה הצהרה מאוד סוערת של ראשי הסיעות החרדיות, גפני, דרי ואחרים. תן לנו איזה משפט ומיד נראה גם את הדברים של גפני, דברים, אני לא זוכר את דברים כאלה חריפים של חבר הכנסת גפני. נכון, בעקבות הקמת הממשלה, שנראה שבאמת הולכת וקמה, למרות שחשוב לציין, השר ליצמן עדיין בטוח שהממשלה הזאת לא תקום ונלך לבחירות. התכנסו היום סיעות יהדות התורה וש"ס לישיבת סיעה משותפת. בפתח הדברים, גם יושב ראש סיעת יהדות התורה, משה גפני, וגם השר דרעי, יושב ראש סיעת ש"ס, תקפו מאוד את הממשלה, את כל מי שנתן את ידו להקמת הממשלה הזו. סיכומים, לא היו יותר מדי סיכומים בנוגע לצעדים הבאים, זה היה יותר נמשיך לצעוק ונעשה הכל כדי שזה לא יקום, וקריאה למי שיכול לעזור ולתת יד כדי שהממשלה הזאת באמת לא תקום לבוא ולעשות זאת. קובי, קובי בוא, רגע, אנחנו נמשיך לדון, אני רוצה קודם שנראה את הדברים של גפני ונמשיך לדבר. נבלה נעשתה בישראל.
הרבה שנים אני בכנסת. אני לא זוכר נייר כזה של התרסה כלפי השמיים, התרסה של כל הקדוש והיקר לעם ישראל. הזכויות שלנו שיש לנו כאן בארץ הזאת, שיש כאלה שטוענים, היינו בחוץ לארץ, היינו במרוקו, היינו בפולין, היינו בכל המקומות האלה, למה באנו לפה? למה באנו לארץ ישראל? באנו לארץ ישראל מכיוון שהתורה אמרה שזה שלנו, שהתורה אמרה שיש לנו זכות על ארץ ישראל, שזה הבית שלנו. הניירות האלה, הנוראות, הניירות האלה שעכשיו מסתובבים פה אצל כולם, לא שבת, לא גיור, לא חינוך, לא תורה, לא תארת האיחוד, שום דבר, כלום. חוק המרכולים והכל עם פירוט ועם מדויק, ככה באופן ברור, מה רוצים לעשות כאן. הכל מסתובב, הכל זה התרסה כלפי שמיה, התרסה שאין לנו חס וחלילה חלק באלוקי ישראל. אני לא זוכר נייר כזה. היו ימים שלא היינו בקואליציה, לא נורא, היינו באופוזיציה. ואמר נכון הרב דרי, לא הייתה ממשלה שהעיזה לעשות דבר כזה, אפילו עשירית מזה. אנחנו הלכנו עם נתניהו. לא היה מושג, אפילו בתקופה שהוא הלך לקואליציה עם ברית האחים הזאת של לפיד ושל בנט, שהם רשעים מרכב. שהוא הלך לברית הזאת, לא העיזו לעשות דברים כאלה. עשו כן, דברים שפגעו בנו, אבל לכתוב דברים מהסוג הזה. אנחנו נרעיש שמיים וארץ, את הארץ והעולם, על ההתנהלות הזאת של האיש הזה שלכאורה חובש כיפה. שמי לכתחילה ידענו שזה מה שהוא רוצה. הוא רוצה שתהיה ממשלה שהיא ממשלה אנטי-דתית, ממשלה חילונית. זכות וטו הוא יתיר, הוא יגיד, ידבר על זכות וטו. איזה זכות וטו כשכתוב הסכמים שלמים עם פירוט מדויק? איך תהיה ברית הזוגיות? מה יהיה עם אלה שהם פסולי חיתון? מה יהיה עם המרכולים? מה יהיה עם שבת? מה יהיה עם טהרת הייחוס? העיקר שהוא יוכל למנות רבנים, הוא מחכה עכשיו שיבואו אליו כל אלה עם הכיפות הסרוגות ויעמדו אצלו בתור כדי להיות יושב ראש מועצה דתית, או כדי להיות רב ראשי, או כדי להיות רב עיר או רב שכונה. הוא מקווה שיבואו אליו בתור. לא ניתן את זה בשום מקרה, תהיה מלחמה על קוצו של יוד. לא יהיה שום דבר שהוא יוכל לעשות. הרשע הזה, שהוא שותף של ההסכמים האלה. איזה חילול השם. יבוא ויטיל וטו, אנחנו זוכרים ב-2013. איזה וטו. למזלנו עוד נתניהו היה ראש ממשלה. גם אז הייתה ברית האחים הזאת. האחים, אחים חורגים, לפיד ובנט. ועוד הילד שקד עומדת ומתחסדת, שהיא זה, והיא מרימה לכל אחד מאיתנו טלפון. נשמור, נעשה. איפה היו העיתונאים החרדים כל הזמן, שנתנו לעניין הזה לעבור? לא ידעתם מה הם מתכוונים? לא ידעתם מה הם זוממים? הכל היה ברור, הכל היה על השולחן. אני פונה למצביעי ימינה וגם למצביעים אחרים שנמצאים בציונות הדתית. תקיעו את האנשים האלה מתוככם, שיהיו מוחרמים ומנודים, שלא יהיה לכם חלק ונחלה איתם, כמו בפרשת השבוע עם קורח. להוציא אותם כלל ישראל בעניין הזה, שאנחנו אין לנו שותפות איתם, על כלום. אל תדאגו לנו. יושב בשמיים ידאג לנו. יושב בשמיים ישחק למו, על הדיבורים שלכם, על השטויות שאתם חושבים שאתם קונים אותנו בזה.
לא ניתן בשום פנים ואופן לפגוע באיזשהו נושא של יהדות, או במה שקשור לציבור הדתי, לציבור החרדי, שממשיך את המסורת היהודית, שממשיך את החינוך היהודי. לא ניתן לפגוע אפילו במילימטר. נלחם על הכל יחד. גם ש"ס, גם יהדות התורה, וגם שותפים אחרים שאנחנו בהמשך הדרך נשתף איתם פעולה כדי להיאבק, להוריד את הממשלה הרעה הזאת מן הארץ. אל תעבדו עלינו. אל תדברו אלינו בכלל. תעופו לנו מהעיניים. ואני פונה אליכם, העיתונאים החרדים, אל תיתנו להם דריסת רגל. שלא יעשו מאיתנו צחוק וקרקס. אנחנו אנשים רציניים. חונכנו משחר ילדותינו שהיהדות זה לא דבר שניתן למשחק. יהדות זה ההוויה שלנו. ארץ ישראל זה חלק מהתוכנית שבה אנחנו מחנכים את הילדים שלנו. אתם, אין לכם זכות בכך. כן, קובי, חזרה אליך. כן, גפני, כן. זה... כן, כן. אנחנו רגילים לראות את גפני צועק וכועס, כזאת עם מתקפה, אני לא חושב שיש פה מישהו שזוכר. הוא ממש משתמש גם בביטויים מאוד מאוד חריפים. בנט שם רשעים מרכב, משווה אותם לקורח ועדתו, וקורא למצביעי ימינה ובכלל לאנשי הציונות הדתית, תוקיעו, תחרימו ותנדו אותם, אל תעמדו אצלם בתור להיות רבני ערים ורבני שכונות, תוציאו אותם מאיתכם, תנדו. תנדו אותם, סליחה, זה משהו שאני לא כל כך זוכר. גם השר דרי פנה, הוא השתמש קצת במילים קצת יותר רכות, אבל הוא עדיין, הוא פנה לרבני הציונות הדתית ולמצביעי ימינה, הוא אומר, תעשו את הכל, תפנו אליהם, תדברו איתם, תתאחדו ביחד איתנו כדי להילחם בממשלה הזו. בוא נראה, דרי, רציתי לדבר איתך על גפני והכתבים, שהוא פנה לכתבים, אבל בוא נראה, דרי, ואחרי זה נדבר על זה. הממשלה בראשות בנט תחריב את השבת הקדושה. את הגיור, את הרבנות הראשית, הכשרות, והכי חמור, יקרא לחתיכות את עם ישראל, שיאלץ לחזור לחיות כמו בגלות עם קהילות וספרי יוחסין. תמיד לעגו לנו המפלגות החרדיות, שבזכות תקציבים לעולם התורה אנחנו ניכנס לממשלה, כל ממשלה כזו או אחרת. כעת מתברר שבשל אמביציות אישיות, הממשלה בראשות בנט זורקת לפח את כל הערכים המקודשים לעם ישראל במשך אלפי שנים. כן, כן, קובי. גם דרי אומר שלא, הוא מזהיר, הוא אומר לא מדובר על הפרדת הדת מהמדינה, אלא על עקירת הדת מהמדינה. הממשלה הזאת תחריב ותעקור את כל נושא הדת מהמדינה הזו. אני רוצה ככה על גפני, עוד רגע נעבור גם לליצמן, אבל חבר כנסת גפני שמדבר, פונה לכתבים החרדים ואומר להם, אל תיתנו מקום לימינה, כלומר, תדעו לעמוד על העקרונות של החברה החרדית. גפני במובן מסוים קצת האשים. כן, הוא לא, הוא גם האשים בהתחלה קצת את ה... במובן מסוים, את הכתבים החרדים שלכאורה נתנו מקום לבנט ושקד, ופרסמו והעבירו הלאה את הדעות שלהם ואת המסרים שלהם, ובעצם עזרו בהקמת הממשלה הזו, מצא את האשמים, וכן, והוא קורא להם והוא אומר להם עכשיו, אל תעזרו, אל תפיצו הלאה את המסרים שלהם, כי כמו שהוא אמר קודם לכן, הממשלה הזאת היא ממשלה שכל מטרתה היא עקירת הדת. קובי, בתור מומחה לציבור החרדי, האם הדברים שאנחנו שומעים פה, בעיקר מגפני, שגפני עוד היה נחשב תמיד היותר מתון וניסה לשמור על איזה פוזיציה, אולי אנחנו יכולים לדבר עם שמאל, אולי עם ימין, אנחנו לא בקס של נתניהו, כמו שיותר דרי וליצמן היו נתפסים, הוא עכשיו חותך בצורה חד משמעית, ואין מצב שבעוד חודש, חודשיים, כמו שאנחנו שומעים שמועות, אולי הם ייכנסו חזרה לממשלה. הדבר הזה הוא גט קריטות? זו נקודה מעניינת. תראה, בוא נתחיל בזה, ההסכמים הקואליציוניים שפורסמו אתמול, הם באמת, יש שם לא מעט סעיפים שבאמת מפחידים ממש את הציבור החרדי ואת הנציגים החרדים. אם ניקח למשל את מתווה הכותל, שזה, או את האגף להתחדשות, חוק המרכולים, חוק הגיור, האגף להתחדשות יהודית, הפגיעה בשבת, את ברית הזוגיות, כל כך הרבה
סעיפים, וכמובן יש גם את נושא התקציבים ואת לימודי הליבה, חוק לימודי הליבה ושלילת תקציבים למוסדות שלא ילמדו ליבה. הנושאים האלה באמת באמת מפחידים את הציבור החרדי ואת הנציגים החרדים. השאלה היא כזאת, השאלה היא האם אם הממשלה תלך לקראתם בחלק מהנושאים האלה, האם זה יספיק להם בשביל להיכנס או שזהו זה? האם יש פה עזים שאנחנו רוצים להוציא? בדיוק. אז ככה, בש"ס בטוח שלא. ש"ס לא הצטרפו לממשלה הזאת, לא משנה מה הבטיחו להם, לממשלה הזו הם לא הצטרפו. ביהדות התורה זה מחולק. יש לנו את אייכלר ופורוש, שכן מאוד מאוד הביאו כעס לאורך כל התקופה האחרונה על ההתנהלות מול נתניהו, והם אמרו, יכולנו או להיכנס לממשלה הזאת לפני זה, או אפילו למנוע אותה אם ההתנהלות הייתה אחרת, ואם מישהו ייכנס, הם יהיו הראשונים שיעשו את הצעד הזה. באגודת ישראל קצת חלוקים בדעותיהם, בדגל התורה לא ייכנסו לממשלה הזאת, בפרט לא אחרי הדברים שעכשיו אמר גפני. יאללה, בעצם מה שאנחנו רואים פה במילה אחת, כן. זה שהציבור החרדי הוא מאגף מימין את הציבור הדתי-לאומי. הוא בעצם הופך להיות הגורם הימני ביותר, השמרני ביותר. זה תובנה מדהימה, כי כל פעם מדברים על הציבור הדתית שמאגפת ושומרת הנתניהו, ואנחנו רואים שדרי עברו מהפכות בש"ס מאז אוסלו, ימי אוסלו שאנחנו זוכרים, והיום ש"ס שומרת על הימין. זה מעניין מאוד, השינוי, הטוויסט הזה שנעשה. למעשה עכשיו אני חושב זה אלימה, במשפט אחרון, אלימה בין אורח החיים השמרני לבין המיקום על הספקטרום הפוליטי. שזה מדהים, אפשר לדבר על זה אחר כך בהרחבה. קובי, אנחנו אומרים לך תודה רבה, ואנחנו נראה גם את הדברים של ליצמן עכשיו, שכבר מדבר על בנט כרפורמי וכו'. בואו נראה את ליצמן. השר. מה שאנחנו רואים לנגד עינינו זה ממשלת שמאל קיצונית, שאיבדה את הדרך, איבדה ערכים ואיבדה מצפון. כל הצביון היהודי נמחק ברגע זה. לא מדבר על גיור, לא מדבר על גיוס, לא מדבר על עולם התורה, נישואים אזרחים, תחבורה ציבורית בשבת, הכרה ברפורמים, אגף ברפורמים. בעצם אני לא מבין משמעה להם צריך מאגף ברפורמים, הם רפורמים. ראש ממשלה הוא רפורמי. אם הוא מביא נישואים אזרחים, אם הוא מביא את כל הדברים האלו, תחבורה ציבורית בשבת, אם הוא חותם על כל הדברים בהסכמים הקואליציוניים האלו, הוא רפורמי, לא פחות מהרפורמים, אין הבדל ביניהם. טוב, הדברים של ליצמן, כן, מדברים בעד עצמם. דני זקן, גלובס, שלום. אהלן, שלום רב גם לכם. אתה רוצה להגיד מילה ככה גם על מה שהיה עם החרדים לפני שנתקדם? החרדים, בוא נאמר ככה, ההתבטאויות היו מאוד קשות, מאוד קשות, הפתיעו אפילו אותי, אבל קצת ברמת הפשקווילים הם נרצים, אפשר להשוות, אבל הם מובנות, זה ברור למה, הם אחרי כמה וכמה שנים לא היו בתוך הממשלה, יש להם חששות כבדים בכל מיני נושאים, הם לא דיברו על הנושא הכלכלי, אבל בוודאי בנושא הכלכלי, לכן החששות שלהם מוצדקים. דני, אבל אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. נפתלי בנט התראיין בשבוע שעבר, והוא אמר, אנחנו לא הדרנו את המפלגות החרדיות, הם מוזמנים להצטרף לממשלה הזו. ככה לא מזמינים חרדים להצטרף לממשלה, לא ככה. כלומר, לא עם ההסכמים הקואליציוניים מול ליברמן ומול העבודה ומול הורוביץ. אני חושב שמה שמראים ההסכמים זה באמת שיהיה לכל הפחות קשה מאוד למפלגות החרדיות להצטרף לממשלה כזו, ובפועל זה סוג של הסכמה עם הדרישה של ליברמן שהחרדים לא יהיו בממשלה, לא עד הסוף. ולמה אני מתכוון? כלומר, כן, יש כמה וכמה דברים שמבחינת החרדים קשה עד בלתי אפשרי לבלוע, ואני חושב שהסיפור העיקרי זה עניין לימודי הליבה, למרות שהסעיף שמנוסח שם הוא לא סעיף חד משמעי בכלל. הסיפור של חוק הגיוס, למשל, לא ממש הוכנס. ועוד כמה דברים אחרים שיכלו להיות נכון, יותר דרמטיים. והיה ריכוך מסוים, כך אני מנחש, במהלך המסע ומתן, של חלק מהסעיפים, אולי כדי לשמר איזשהו פתח. אבל אני חושב בכל זאת, למרות כל מה שאמרתי, שכן, ההסכמים, הטיוטות לפחות, אלה שפורסמו, מקשים מאוד על החרדים להצטרף, לפחות על רובם, ואולי, את אמרת את זה אולי בצורה יותר נכונה,
הכניסו לשם עיזים כדי להוציא אותם, כדי לאפשר את כניסתם. כן. אז אני לוקחת אותך עוד צעד, כי אני רוצה לדבר איתך גם על מפלגות השמאל ועל ההתנהלות שלהם בתוך הממשלה הזו. בתוך ההסכמים מדובר על כך שהורוביץ, מרב מיכאלי, וחסר לי שם, וליברמן? לא, ליברמן? ליברמן. יש וטו על שלושה חברי כנסת שלא יוכלו, שהם צריכים לתת ההסכמה שלהם בשביל להכניס מפלגות נוספות. זה על פי הסכם, וליברמן. אוקיי, אז תפספס לי. אז הורוביץ, מיכאלי וליברמן. הווטו של השלושה האלה למעשה... כן, זה נכון. אוקיי, בסדר. לא מסכימה, אבל בסדר. למעשה הווטו של השלושה האלה חוסם בעצם מכניסה של כל מפלגה אחרת, כל קונסלציה. האם זה באמת יכול להתקיים הדבר הזה? או שההסכמים הקואליציוניים זה איזשהו נייר שאפשר ככה לדפדף בו והם לא באמת משמעותיים? לא, אני חושב שזה אחד הסעיפים היותר משמעותיים, רק שהוא יותר רחב מזה. זה לא רק השלושה האלה. הסיפור של צירוף מפלגה כלשהי לקואליציה הזו, אפילו חבר כנסת אחד בודד כלשהו, חייב לקבל את האישור של כל הצדדים, יותר נכון של שני הגושים, נקרא לזה כך. הגושון של ימינה ותקווה חדשה, והגוש הגדול של, שבראשו עומד יאיר לפיד, אבל בתוכו יש גם את מפלגות השמאל, העבודה ומרץ, וגם את ליברמן ואת כחול לבן. ששתיהן, בוא נאמר ככה, לפחות בדעות הם לא בדיוק שמאל מובהק, נגדיר את זה כך, למרות שהם הלכו עם גוש השמאל לאורך המערכות בחירות האחרונות, זה נכון. לכן למעשה יש פה תעודת ביטוח לליברמן שלא יוציא אותו החוצה ויכניסו את החרדים בהצרחה? בדיוק כך, בדיוק כך. זה אומר שאם תהיה אפשרות של כניסת החרדים, זה לא יהיה על חשבונו של ליברמן, כך זה פחות או יותר ההסכמה, נקרא לזה גם התאום שיש בין ליברמן לבין, בעיקר יאיר לפיד, הם מתואמים מאוד מאוד קרוב, והוא לא יאפשר את זה, והכוונה היא כאן גם, אני חושב שאחד מהעניינים, זה מצד אחד אין, ההגדרה היא שלא יהיה שינוי של ממש בסטטוס קוו, למרות כל הסעיפים שדיברנו עליהם קודם. Mm-hmm. אני חושב שבכל זאת, אם רוצים לעשות שינויים, לעשות אותם, ואולי אחר כך לנסות להכניס מהמפלגות החרדיות כדי לעבות את הקואליציה. דני, כמו שהתחלתי, זה לא נראה מאוד מזמין הסיפור הזה. אני לוקחת אותך גם לגודל הממשלה הזו, מספר השרים, הסגני שרים. ראיתי אפילו שעידן רול מונה, הולך להיות ממונה לסגן שר חוץ. נכון. כלומר, לא שאני חלילה, אבל זה אנשים באמת מינימום ניסיון, סגני שרים מחולקים פה, שרים מחולקים פה. מכל הכיוונים, כולל של ימינה, כולל של יש עתיד, כולל של כולם, ראיתי חלק מהשרים, אני חייב להגיד שאגב, אני בעניין הזה, אני אומרת בעניין הזה, אם צריך למנות... כן, אני מסכים. אני אומרת בעניין הזה, אם צריך למנות שרים שיהיו יהודים על משרד מסוים, למשל שר המים, צחקו על שר המים, לדעתי צריך שיהיה פה שר שנהל את משאבי המים במדינת ישראל, כי זה לא מנוהל היום. אגב, היום מדיניות של רשות המים בישראל, הכסף שאנחנו משלמים לרשות המים נקבעת על ידי פקיד ולא על ידי שר. אז זה דברים שאני חושבת שכן צריך לטפל. אבל זו ממשלה שביקרה לאורך כל הדרך את הממשלה של גנץ ונתניהו. הצביעות היא חלק בלתי נפרד מהפוליטיקה. כשפרסמו בזמנו, כשהקימו את ממשלת נתניהו גנץ, והייתה את הביקורת הגדולה על מספרם של השרים והמשרדים, וכל הבדיחות שרצו על סוגי המשרדים השונים, ובכללה משרד המים, אני כתבתי אז, אני זוכר את זה בפורשות, גם בעיתון וגם בכל מיני תגובות לציוצים בטוויטר, שזה צביעות במיטבה, ושברגע שהם יצטרכו את זה, הם יעשו בדיוק את אותו דבר, וזה מה שקורה עכשיו. יאיר לפיד ניסה אתמול לרקח את המכה ולהגיד נכשלתי בעניין הזה, כאילו לקחת אחריות במידה מסוימת, אבל אין ספק שבעניין הזה הצביעות ממש חוגגת. הטענה שלהם היא שבעצם כדי לשמר כזו קואליציה לא הייתה ברירה והם היו חייבים לחלק כל כך הרבה תיקים כדי לאפשר את זה, גם בגלל הממשלה הפריטטית וגם מסיבות נוספות, וזה טבעה של הפוליטיקה, רק שאני יכול להבטיח לך שבפעם הבאה שזה יקרה מהצד השני, הביקורת הזאת תחזור. דני, אני רוצה שתתייחס לאיזה נקודה שבעצם בהסכמים בין תקווה חדשה ובין יש עתיד, ניתנת לכמה מפלגות אפשרות להתנגד לרפורמות של שר המשפטים בעניין פיצול תפקיד היועמ"ש. מה זה הדבר הזה? זה להרגיש עם ולהיות בלי?
אני חושב ששלושת רבעי מההסכם זה בדיוק ההגדרה הזו, להרגיש עם ולהיות בלי. זאת אומרת, יש שם כמה וכמה עקרונות שהוטבו, או אמירות לגבי קדומה, כמו הנושא הספציפי פרטני הזה, שהוא בנפשו של גדעון סער, אבל בפועל אי אפשר יהיה לקדם אותם בלי הסכמה של שני הגושים. לא בהכרח שכל מי השאלה אם לפי ההסכמים, לפי הקריאה שלך, יש הסכמה, פשוט זה מהלך שיצטרך לעבור בתמיכה של האופוזיציה. או שזה סתם מילים על הקרח. לא, סליחה. מה האופוזיציה תעשה, מי יודע. יש בהחלט סיכוי שהאופוזיציה תתנגד כדי להביך את הקואליציה. זה קרה בעבר אין ספור פעמים. אבל הקואליציה עצמה בתוך תוכה לא בטוח שהיא מסכימה לכל העקרונות, בטוח שהיא לא מסכימה לרבים מהעקרונות האלה. המבחנים יהיו יומיומיים ממש, אני בטוח שהאופוזיציה תנסה להעמיד את הקואליציה במבחנים הללו כל הזמן, כמו למשל להגיש הצעת חוק של פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה בעוד שבוע, ואז לראות איך כיצד תצביע בעניין הזה הקואליציה, החלקים שמתנגדים לעניין הזה. אז זה יקרה כל הזמן, וחלק מהסיפור של הממשלה הזו זה שהתפרים נתפרו באופן גס מספיק כדי להיות גמיש מצד אחד, ומצד שני כזה שגם אפשר יהיה אולי לפרום אותם, והמבחנים יהיו קשים בהחלט לקואליציה הזו. זו הסיבה שהרבה מאוד מהניסוחים הם ניסוחים מאוד כלליים מצד אחד, ומצד שני שמאפשרים זכות וטו לכל צד אחד מהגושים בנושאים העקרוניים. דני, עוד נשוחח. תודה רבה על הדברים האלה. אני בטוח. תודה, דני. תודה. הפסקת פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו אליכם, חברת הכנסת אורית סטרוק מצטרפת אלינו לציונות הדתית, שלום. שלום, שלום. צהריים טובים, אורית. צהריים טובים. מתכוננים לאופוזיציה? העניין של האופוזיציה זה השוליים של האירוע. אז מה המהות? האירוע המהותי זה שאנחנו הופכים להיות המדינה המשוגעת, המצורעת, היחידה על פני הגלובוס, שמכניסה את האויבים שלה לתוך הממשלה שלה. זה האירוע המשמעותי, אם אנחנו נהיה באופוזיציה או לא, זה שטויות, זה באמת, זה חסר ערך, גם כל מה שנגיד, ויש המון מה להגיד על הממשלה הרעה הזאת, ועל כל התוכניות שלה, וההסכם הקואליציונים האידיוטיים שלה, והמזיקים שלה, אבל לב האירוע זה הדבר הזה, ומי שעושה את זה, זה אנשים שעד אתמול, עד שלשום, אמרו, את כל מה שאני אומרת על מחמוד אבס, על מנסור אבס, זה אותו דבר דרך אגב, הם אמרו, זה אותו דבר. פשוט אנחנו לוקחים דבר עזוי, לוקחים את הזרוע הפוליטית של האויבים שלנו, של אלה שפרעו בנו עכשיו בלוד, באקו, בנגב, בגליל, מכניסים אותם לתוך הממשלה. איפה נשמע דבר כזה? לא כל הדרך אני מראיינת אותך, ואת כל הזמן אמרת על בנט ושר שהם אנשים, את אפילו חברה שלהם אפשר לומר, ודיברת איתם, ולא האמנת שהם יעשו את הדבר הזה. מה את אומרת היום על שר ובנט? שאני מאוד מוכזבת. מאוד, מאוד מוכזבת. אני ממש בוכה עליהם, באמת, ממש בדמעות. זה לא מצחיק, זה אנשים שבאמת, הלכתי איתם שכם עם שכם, מרן מכיר קצת, היינו באמת שנים ביחד בשיתופי פעולה נהדרים, ואני חושבת שבהיבט הערכי, הם הלכו לאיבוד לגמרי. מה קרה שם? נפתלי בנט? אני רואה את ההסכמים, אני רואה את ה... אני רוצה להגיד פה איזה משהו, ואת עוסקת בעניין הנגב גם. הסיפור עם הנגב, וראיתי תגובה של ילד שקד היום לפעילים, שהיא אומרת, אנחנו לא נעסוק רטרואקטיבית, אבל מה שיבנה עכשיו אנחנו נטפל וכו' וכו'. מתראיין אצלי פיני בדש ואומר, עצם הדיבור על הדבר הזה, שההבנה אצל החברה הבדואית, שחוק קמיניץ יורד מהפרק, הם מתחילים עכשיו לבנות. כלומר, שהילד שקד והחברים שלה וכל הממשלה הזאת ירצו להגיע להרס של המבנים, כבר יהיה להם מאות אם לא אלפי מבנים חדשים שקמים בימים אלה. אז א', זה נכון, פיני בדש צודק והוא מדבר מה שנקרא מהשטח, הוא מכיר את המנטליות, אבל אני רוצה שנשים רגע עין, נשים רגע פוקוס על אירוע קטן מתוך אירוע הנגב הגדול. תראי, הרשות להסדרת הבדואים, שהיא בעצם הגוף שאמור לקבוע איך הדברים מתנהלו. את יודעת, יש דברים על הנייר, ויש בסוף גוף שמתפעל בשטח. היה מסוכם שהרשות הזו תהיה אצל הילד שקד. שזה היה איזשהו סוג של נחמה פורטה לגופים שעוסקים בנושא הנגב. ההסכם הוא גרוע, אבל בסוף את יודעת, אם יש שר רציני שמטפל,
אתה יכול להגיד, ניחה. אף לב הפלא, הרשות הזאת נלקחה ככה, אופס, מהמשרד של אלת שקד, והוא עברה למשרד של מאיר כהן. עכשיו, איך קורה דבר כזה? איך קורה? ואני אגיד לך איך הוא קורה. איך? למה הוא קורה? איך? ומה שקרה ברשות להסדרת הבדואים יקרה לכל אורך הדרך בכל הקואליציה. את יודעת למה? אני אסביר. משום שבנט קבע שהוא שם בצד את כל עקרונותיו ואת כל ערכיו, ויש לו ערך אחד, הוא קורא לזה ליבתי. כן, יש אחד עליון קדוש, ומה הערך הזה? הערך הזה הוא שאנחנו בשום אופן לא נלך לבחירות חמישיות. עכשיו תקשיבי, איך בנט לאורך כל ההיסטוריה הפוליטית שלו הצליח להשיג את כל הישגיו? איך? על ידי זה שהוא תמיד איים על נתניהו, שאם הוא לא ייתן לו את זה ואת זה ואת זה ואת זה, אז הוא ילך לבחירות, וככה הוא קיבל תל שקד משרד המשפטים, ואת עצמו משרד הביטחון, והוא קיבל את חוק ההסדרה, והוא קיבל... כל ההישגים שלו הושגו בדרך הזאת. עכשיו הוא עושה את ההפוך, הוא אומר, חבר'ה, אני בשום אופן לא הולך לבחירות חמישיות. מה זה אומר? איבדת בשנייה את כל היכולת שלך להתווכח עם שותפיך. וזה בדיוק מה שקרה, אני מבטיחה לך, בלי שהייתי שם, זה בדיוק מה שקרה עם הרשות להסדרת הנגב, שזה רשות קריטית לעתיד, לא רק לעתיד הנגב, לעתיד מדינת ישראל, כי את מבינה מה זה הנגב של מדינת ישראל? פשוט לקחו אותה, אופ, במשרד של הילד, טק, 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 למשרד של מאיר כהן, ואין פוצה פה ומצפצף, וככה זה ייראה לאורך כל הקדנציה של הממשלה האומללה הזו. את מבינה איזה דבר... אני לא מצליחה להבין. אגב, אני במשך חודשים אומרת את זה על נפתלי בנט, אנשי הציונות הדתית אמרו לי, חכי חכי, בנט עם ערכים, הוא אידיאולוג אמיתי. נכון, אני בעצמי אמרתי לך את זה. נכון, אני בעצמי אמרתי לך את זה. אני רוצה לומר לך, אני מרגישה פצועה וכאובה. אנחנו רואים דרך אגב בהסכמים הקואליציוניים התייחסות לאפשרות לפרק את הקואליציה. ומה יקרה אם מפרקים את הקואליציה לגבי הגורל הפוליטי? של בנט. מה יקרה? הוא פשוט גמר. אבל מה את חושבת? תקשיבו, מי חותם על הסכם כזה? אני אומרת, לאן נעלמה? עזבו אתכם ערכים. שימו ערכים בצד. לאן נעלמה התבונה הפוליטית? מי חותם על הסכם כזה? אורית, זה יחזיק מעמד? לדעתי זה לא יחזיק מעמד. מהסיבה הפשוטה. שעקרון העל של בנט, שזה בשום אופן לא בחירות, הוא ממש לא עקרון העל של לפיד. עקרון העל של לפיד, הוא לא כתוב בשום מקום, אבל אני אגלה לכם מהו. עקרון העל של לפיד אומר, בנט ושר פלשו לי לטריטוריה, ואני רוצה להעיף אותה משם. ולכן עקרון העל של לפיד זה, הבה נלך לבחירות, ולכן בחירות תהיינה. לא, יש גם את העניין של נתניהו. זה נתניהו זה בנפרד, אנחנו לא נעשה... זה עקרון העל שלא מעט חלקים בקואליציה מתהווה. לא הבנתי את השאלה שלך כנראה. אני אומר, יש עיקרון של חלקים בקואליציה הזאת שנתניהו יפסיק להיות ראש הממשלה. נכון. בסדר. השאלה אם הדבר הזה מספיק בשביל להדביק אותם. תראה, אנחנו צריכים גם לעשות סדר בסיפור הזה של רק לא ביבי. שלא נחיה רגע בדמיונות, כאילו שכל מרכיבי הקואליציה הזו, מה שחשוב להם זה להיפטר מביבי, בגלל מושחתות, תיקים וכדומה. זה הרי לא נכון. אז תעשי בהם סימנים. הרי מרץ, הם מפלגת העבודה, ויש עתיד, שזה מפלגות שמאל, אני לא מדברת על רע"מ, בסדר? הם לא רוצים את ביבי לא בגלל מושחתות. הם לא רוצים את ביבי, כי הם מבינים שביבי זה הקלף החזק של הימין, והם רוצים לנצח את הימין. המטרה שלהם זה לנצח את הימין. בסדר? אז הם צרפו אליהם עוד כמה תוספות שעוזרות להם לנצח את המערכה הזאת מול הימין, דרך הראש של נתניהו. מה הסיכוי שנראה בסוף? את מפלגת הציונות הדתית בסוף איכשהו נכנסת לממשלה עם... ממשלה עם קונסטלציה כזאת או אחרת? הממשלה הזאת? לא יודעת, מרץ יהיו בחוץ, רם יהיו בחוץ. בואי, את שוגע בדמיונות, אני חושבת. אני, תראי, גם כשאמרתי שבנט ילך שמאל, אמרו לי שאני שוגע בדמיונות, אז הייתי לוקחת את זה קצת... יערה, לנו יש ערכים ויש לנו דרך. אני חושבת שאנחנו הוכחנו אותה בצורה מאוד מאוד מובהקת. אני מסכימה, אבל אני טוענת שהכניסו כל מיני סעיפים להסכם הקואליציוני, טענה, ערכה פוליטית. הכניסו כל מיני סעיפים להסכמי קואליציונים, ביניהם כל ההתפשטות הערכים הזאת מול רע"מ ומתן תקציבי מטורפים, ועזבי את התקציבים, הבנייה וכו'. אתה יודע שהכסף, יאיר לפיד הרי נכנס לפוליטיקה עם הסיסמה איפה הכסף. ועכשיו הכסף בכיסים של מנסור עבאס. ואז הטענה שלי שיגידו, אוקיי, באיזשהו שלב יגידו לכם, אנחנו שמים את טראמפ ומרץ בחוץ,
בואו תיכנסו אלינו אתם. בואו תהיו חלק מהממשלה, נביא אולי עוד איזה מפלגה, והנה, יש ממשלה ימנית בישראל. תראה, אני אגיד לך משהו. אחד האירועים הכי עצובים שקרו לי, זה הפוסט שפרסם היום ניר אורבך. ניר אורבך. זה פוסט באמת מבחינתי. השקעה פוסט טראומטי? נכון. אתה יודע מה? למה? הגדרת איזה יפה קודם כל. למה? למה? תראה מה הוא כותב שם. הוא כותב שם שצריכים להקים חברת מופת, ושחלק מקיומה של חברת מופת זה שיהיו שם שמאל וימין גם יחד, ושחלק מקיומה של חברת מופת זה להקיא החוצה את השוליים. עכשיו, מי זה השוליים האלה? השוליים האלה זה כל החרדים, השוליים האלה זה כל הציבור המסורתי שנמצא בליכוד, השוליים האלה זה אנחנו, זה השוליים שהוא רוצה להקיא. מה אני אגיד לך? את מכירה את ניר אורבך כל כך הרבה שנים. זה, לכן אני אומרת, צודק ערן, זה באמת פוסט-טראומטי בשבילי. אני קוראת את זה, ואני מסרבת להאמין שבן אדם שגדל אצלנו, במוסדות שלנו, בחינוך שלנו, כותב בצורה כזאת. מה קרה? אורית, יש לי שאלה. כן, בבקשה. יש בהסכמים הקואליציוניים התייחסות לתחום שאני יודע שקרוב מאוד לליבך ופעלת בו המון. אני מדבר על המערכה על שטח C, מול ההשתלטות של הרשות הפלסטינית. איך את רואה את הדבר הזה? אנחנו רואים שהעשיות מצד שמאל לא מתחייבות לתמוך בדבר הזה. אתם בתור האופוזיציה החדשה תתמכו ביוזמה הזאת, או שתנצלו את זה כדי להביך את הממשלה? תראה, לפי איך שאני מבינה, קודם כל בוא נגיד, המערכה על שטחי C היא אחד האירועים הכי דרמטיים שקורים היום במדינת ישראל, שחייבים לקרות במדינת ישראל. נכון היום זה מערכה שמנהלת על ידי צד אחד בלבד, ואנחנו הולכים ומפסידים בה כל יום בלי עירייה אחת. עכשיו, לפי מה שאני מבינה... גם העיר פלסטינית בנגב, צריך להגיד את הדברים. נכון, כן. אותו דבר, נכון. כן. זה בעצם שני... מראה, כן. נכון. נכון. עכשיו, מה שאני מבינה, שיש כעת ויכוח חזק מאוד בין זאב אלקין, שהוא דורש שתהיה רשות לאכיפת, לניהול המערכה שטחי C, שהיא לא תהיה תחת המנהל האזרחי, ואומר גנץ, אני מוכן שתהיה רשות כזאת, אבל שתהיה תחת המנהל האזרחי. עכשיו, לשים רשות כזאת תחת המנהל האזרחי... לא עשינו כלום. זה תרתי דסתרי, זה להרוג אותה עוד לפני שהיא נולדה. ולאן זה הולך? לאן זה הולך, ימים יגידו, אבל אני מקווה שזאב אלקין יהיה נאמן להצהרה שלו, שהוא הצהיר היום שאם זה לא יהיה רשות עצמאית, אז לא תהיה ממשלה. אני אחזור לשאלה שלי ואני אחדד קצת ברשותך, חברת הכנסת. לסיום, כן. לפי הסכמים הקואליציוניים, החלקים בצד שמאל לא מתחייבים לתמוך לא בזה ולא בעניין פיצול היועמ"ש. זה אומר שכדי שהדבר הזה יקרה, העניין נתון לפתחכם. בעצם האופוזיציה תחליט אם לקדם את זה ביחד עם ימינה ועם תקווה חדשה, או לא, אולי גם עם ישראל ביתנו. אז כמו שאמרתי בהתחלה והסברתי ליערה... יש לנו ערכים. לא רק שיש לנו ערכים. הסברתי ליערה שכל ההסכם הקואליציוני בנוי מלכתחילה באופן כזה שבנט לאורך כל הדרך הולך להפסיד. לאורך כל הדרך. אנחנו כמפלגה וכסיעה עם ערכים ועם דרך, אנחנו הולכים לדחוף בכל הכוח את הנושאים האלה. מעבר לשיקולים קואליציוניים. זאת אומרת, לא תנצלו את זה בשביל להביך את הממשלה, תקדמו את זה. חשובים כשלעצמם. אני רק חוששת שמה שיקרה זה שהממשלה תביך את עצמה. זה מה שיקרה. הממשלה חוששת שהיא תביך את עצמה, הפוזיציה לא אכפת שהממשלה תביך את עצמה. יותר ממה שהגענו אליו, אני לא יודעת כמה את עצמה. הכותרת שיש לנו כאן, זה אומר שהאופוזיציה האידיאולוגית תשתף פעולה עם היוזמות האלה של הממשלה? לא, לא, אני... או של חלקים מהממשלה? אני ממש לא אומרת את זה, אני אומרת את זה הפוך. זה אנחנו בתקשורת, שואלים. אתם, תענו. תודה. האופוזיציה האידיאולוגית תדחף בכל הכוח את הנושאים שהמפלגות הימניות בתוך הקואליציה היו צריכות לדחוף ולא ידחפו, ואנחנו נדחף אותם בכל הכוח, וכבר מחר במליאה אנחנו מעלים שני נושאים חשובים, נושא אחד של שטחי C, בשאילתה שאני הגשתי, שאילתה דחופה, ובני גנץ יצטרך לענות, ונושא okay. אחד של... של קצר, הם לא יפרקו את הממשלה. מערכת המשפט בהצעת חוק של מיקי זוהר, ואנחנו בכל הכוח נדחף את הנושאים האידיאולוגיים שלנו, ואני מקווה, הפוך מה שאמרת ערן, אני מקווה שהגורמים שאמורים להיות ימניים בתוך הקואליציה יסייעו לנו לדחוף אותם. חברת הכנסת אורית סטרוק, הציונות הדתית, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה. תודה רבה. סגן אלוף במילואים ירון בוסקילה, מזכ"ל תנועת הביטחוניסטים, מצטרף אלינו, שלום. שלום, אחר הצהריים טובים.
אהלן, ירון. תגיד, מה עמדת תנועת הביטחוניסטים על כל הסאגה הזאת סביב מצד הדגלים שמתקיימת כרגע? אנחנו יודעים שהקבינט הרי הולך לדון בזה, אבל הגורמים, מערכת הביטחון בישראל לא רוצה לאשר את המצד הזה. אנחנו חושבים שאי-קיום מצד הדגלים זה אחד ההישגים הכי משמעותיים שיכולים להיות לחמאס, כי למעשה לשם הוא כיוון. כל המלחמה שלו הייתה סביב ירושלים וסביב הר הבית. שימי לב, לא היה מעולם, ולא משנה מה היה המצב הביטחוני בישראל, אף פעם לא התקבלה החלטה כזאת של אי-קיום מצד הדגלים בירושלים, ולא משנה באיזה חלק מהחלקים של ירושלים. והנה פתאום החמאס מכתיב לנו את סדר היום, ובעצם מחליט שביום ירושלים, שכבר עברנו אותו, וגם לאחר יום ירושלים, לא נוכל לקיים מצד דגלים בלב ליבה של מדינת ישראל, בלב ליבה של ירושלים. תגיד, מה זה עושה לך ברמה האישית? ברמה האישית זה כואב לי מאוד. אני אומר, אוקיי, אני חושב רגע, מה יהיה השלב הבא? יכול להיות שבשנה הבאה חמאס ידרוש שלא נלך עם כיפות ברוב המוסלמי, או לא נוכל ללבוש חולצה עם דגל ישראל. אני מרגיש שפשוט אנחנו מאבדים את הריבונות שלנו ואת האחיזה שלנו בירושלים. הפעם דרך איום של ארגון טרור חלש שמכתיב לנו את סדר היום. ואני אומר, זה כואב, זה כואב, זה פוגע בערכים המרכזיים ביותר שלנו, שלי אין כאזרח, כתושב המדינה. ירון, אתם שוקלים צעדים מעשיים כדי כן לקיים את המצעד במקום ובזמן שרציתם לעשות אותו? תראה, הכוונה, הממשלה אומרת לכם, אתם לא יכולים לעשות, המפכ"ל לא מאשר. האם אתם הולכים לתקוף את ההחלטה הזאת? קודם כל, אנחנו כבר תקפנו אותה, ואנחנו תוקפים אותה גם עכשיו. אנחנו חושבים שזאת החלטה לא נכונה, כמו שאמרתי. בפן המעשי, אנחנו במדינת חוק, אנחנו לעולם לא נעודד הפרת החוק. אם זה בסוף של דבר מה שהמשטרה תחליט, זה מה שנעשה בצער רב. במסגרת החוק אפשר, נגיד, להגיש עתירה לבגץ. ואתם בתור ביטחוניסטים יכולים ללוות את העתירה הזאת בחוות דעת ביטחונית, שאומרת שכן אפשר להגן. בוודאי, זה גם אחד הדברים שאנחנו יכולים לדבר עליו היום בכנס הביטחוניסטים שיהיה בנווה אילן. אנחנו כבר כתבנו נייר עמדה כזה, ואנחנו גם כבר הפצנו אותו לחלק מחברי הכנסת ולגורמים פוליטיים כאלה ואחרים, כדי לבוא ולהראות להם שלדבר הזה יש אפשרות לקיים. גם למשטרה, המשטרה, אם היא רוצה, בוודאי שיכולה לקיים, זה רק תלוי בהערכות שהיא תחליט לקיים ילדי שוטרים שיפרסו לאור במרחב, ובוודאי שאפשר לעשות זאת. אני לא רואה שום מניעה ביטחונית לקיים את זה. וגם אם הדבר הזה בסופו של דבר יוביל איזושהי הידרדרות ביטחונית כזאת או אחרת, אני חושב שהמחיר היותר גדול הוא לא לקיים את המצעד הזה, ולאפשר לחמאס להכתיב לנו פה את סדר היום. בתנועה יש לכם גם אנשי משטרה בנוסף לאנשי צבא במיל? כן, בוודאי, יש לנו אנשי משטרה רבים בדרגי ניצב ותת ניצב. כולם חושבים כמונו, אנחנו גם נפגשנו עם המפכ"ל בשבוע שעבר, הבנו את דעתנו לגבי העניין הזה, וגם שמענו אותו, גם אנשי המשטרה בתנועה. מה הוא אומר? מה אתה אומר על ההחלטה הזאת? מה אתה אומר על... לא, מה אומר המפכ"ל? אני רוצה להבין. אני מתעניינת מה אומר המפכ"ל. לא, אני אומר על ההתנהלות של המפכ"ל. תראה, אני לא רוצה לדבר... אני לא רוצה להעריך פה את... תראה, המפכ"ל... בסופו של דבר הוא מפקד המשטרה, והוא רוצה בוודאי, וגם עשה זאת בפועל, ניסה להגן בזירות רבות בתוך מדינת ישראל. והמפכ"ל גם אמר לנו שאחד מהדברים שהוא מתקשה בהם זה על ידי זה שחסר לו כוח אדם רב, כי אני חושב שגם המציאות הנוכחית הפתיעה לא רק אותנו, אלא גם אותו, ובכך שפתאום בכמה זירות במקביל הייתה התקוממות עממית של ערבים, שהוא נדרש בה להקצות סדק רב במקומות שונים, ובכמות הסדק שיש לו היום, בכמות השוטרים שיש לו היום, הוא לא יכול לעמוד בכל המרחב. והדרישה שלו הייתה ל-5,000. ירון, אני חייבת להגיד לך שאני מכירה את התנהלות המשטרה אפילו מקרוב, מעולם לא נתקלתי בתשובה כזאת. כלומר... המשטרה, כל המהות שלה זה שיהיה לה מספיק כוח כדי להבטיח מפגנים ציבוריים, בין אם זה מחאה או בין אם זה מפגן כזה של צעדת גלים. אני לא יכולה... מצד גאווה. זהו, אני לא רוצה לקחת את ההשוואות של מצד גאווה, אבל נניח שאנחנו הולכים על דבר כזה... בירושלים יש מצדים, חלקם רגישים וחייבים... אני לא משערת שיבוא המפכ"ל ויגיד אין מצד גאווה כי אין לי הבטחה. לא, לא, זה לא משהו... הוא לא אמר שאין מצד דגלים מכיוון שאין לו הבטחה, אלא כי הערכת המצב שמצד הדגלים הזה יכול להוביל לאיזושהי אסקלציה פה במדינת ישראל או מתוך רצועת עזה. אלא האמירה שלו באופן כללי, שבמצב
שבו יש התקוממות רב זירתית ברחבי מדינת ישראל, בכוח האדם שיש יש בו, יש לו כיום, קשה לו מאוד לבוא ולשמור על כל הזירות בבת אחת, והוא צריך כוח אדם. אגב, אני מסכים איתו. זאת אומרת שהאיומים נגד הצעדה של הישראלים בירושלים ניצחו. האיומים לחלוטין ניצחו. אני חושב שבהחלט ההחלטה שהתקבלה היום היא מוכיחה שהחמאס הצליח לקופף את מדינת ישראל ולהכתיב לנו את סדר היום, וזה דבר רע מאוד. סגן אלוף במילואים ירון בוסקילה, מזכ"ל תנועת הביטחוניסטים, תודה על הדברים האלה. תודה, ואנחנו היום, רק רציתי לומר שיש לנו היום כנס של תנועת הביטחוניסטים, כנס אילן. מאוד משמעותי בנווה אילן, בו משתתפים מאות מאות אנשים, קצינים תן בכירים. תן לנו עוד מילה על הכנס, יש לך כן. עוד חצי דקה, תן לנו עוד מילה תודה, על הכנס. תודה, אז אנחנו מקמים היום כנס בנווה אילן, בו השתתפו קצינים בכירים, אלופים, תתי אלופים, פוליטיקאים, השר אוחנה, פרופסור טרכטנברג, ומשתתפים גם מהעולם, חלקם חברי פרלמנט, חלק יצפו בנו בפייסבוק, חלק בדיוטו, וחלק ישתתפו איתנו בכנס. מטרת הכנס... באיזה שעה זה יהיה? תעזור לצופים שלנו? זה יהיה היום בשעה 6 בערב בנווה אילן, אנחנו כבר סולד אאוט ולא סולד אאוט, זה לא כנס שנמכר, אבל אנחנו משתתפים רבים, וכבר אין מקום למצטרפים נוספים. רק חשוב לומר, הכנס בא לדבר על הערכת המצב הנוכחית. המערכה בעזה האחרונה הייתה מערכה רב זירתית, גם מתוך עזה, גם התקוממות ערבית בתוך מדינת ישראל, אגב, גם ברובד הפוליטי, נוצר פה מצב שבהתקוממות ערבית בתוך מדינת ישראל, קיבלו רוח גבית, גם מצד פוליטיקאים, וגם מצד מנהיגות מקומית, ונפל פה דבר, במערכה הבאה שאנחנו נגיע אליה, אנחנו לא נראה מערכה דומה, אנחנו נראה התקוממות הרבה יותר קשה, ונראה ירי רקטי הרבה יותר מוגבר מרצועת עזה, והפאנלים האלה שאנחנו הולכים לקיים היום, והערכת המצב הזאת, והרב שיח, הוא בדיוק הנושא הזה, איך אנחנו מגיעים למערכה הבאה, ואיך נכון לבוא ולהכריע אותה, ואני רוצה להגיד רק עוד מילה אחת, תראו. כן. תושבי מדינת ישראל, כמאמר השיר, רוצים, יש טקסט אחר. הביאו לכאן, אנחנו רוצים לשמוע אמירות אחרות. אנחנו רוצים לשמוע אמירות אחרות, אנחנו רוצים לשמוע דעות אחרות, דעות מנצחות, ולא דעות שמתקפלות לנוכח איום של ארגון טרור כמו החמאס. כן. אנחנו נגיע, נשמע מרתק. ירון בוסקילה, ביטחוניסטים, תודה רבה על הדברים. תודה לכם. תודה, תודה. בהצלחה בכנס. אפשר גם לראות בלייב בפייסבוק. מי שגר בנווה אילן, יכול גם לקפוץ, נכון? כן, כן, רומז לפרש. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס, שלום. שלום וברכה. שלום, ערב טוב. מצוין. מה? נערכים? יום ראשון, מלחמה. צריך להכין את החליפות, את העניבה. הפך, עכשיו האופוזיציה מורידים את החליפות, מתכוננים לקרב. בקואליציה, את איפשהו צריך לעבור בצורה ממלכתית. באופוזיציה, אנחנו בדרך לאופוזיציה, נעשה את זה הכי טוב שיש. נלחם בממשלה הרעה הזאת. סגור מבחינתך, אתה אומר בדרך לאופוזיציה זה סגור? על פניו, רואים פה קבוצה של אנשים שמכרה את כל האידיאולוגיה שלהם, את כל הערכים, את כל המצפון, הכל בשביל לקבל את תואר הנוכל של המדינה עם תואר ראש הממשלה הבא. בסדר גמור. עכשיו, גושים לידו קבוצת אנשים שמטיפה לנו פה כבר שנה שלמה מוסר על הפריטטיות, על החליפי, על ממשלה מנופחת, על אי חברתיות, על מלא מלא דברים, והכל כתוב שחור על גבי לבן, והם ניפחו את זה עוד יותר. אז אותי באופן אישי זה מאוד מטריד. למה? אנחנו אנשים, אני כאדם חרדי, בבית שלי, איפה שהילדים שלי לומדים, יש תמונות של רבנים מול העיניים. בציבור הממלכתי יש במקומות מסוימים תמונה של ראש הממשלה. יבוא התלמיד למורה, למורה, ישאלו איך נהיים ראש ממשלה. מה התשובה תהיה? ככל שתהיה נוכל יותר גדול, תגיע לשם יותר מהר, זו התשובה, זה מה שאנחנו מחנכים את הילדים שלנו? כנראה שכן. חבר הכנסת מיכאלי, יד על הלב. מלכיאלי. מיכאלי זה הקואליציה, מלכיאלי זה האופוזיציה. לא, מלכיאלי כמובן. איך התרגלת כל כך מהר? אתה האמנת שהיום הזה יגיע? לא, לא בצורה כזאת מביכה. לא האמנתי בתסריט הכי קשה שנפתלי בנט, שכבר עשה פעם אחת ברית אחת עם לפיד, והצטער על זה, והתנצל, ואמר שעשיתי טעות, ואני התבגרתי, חוזר לי ילדותו. אתה שמעת את הדברים האלה ממנו? לא, הוא דיבר על זה בפרסיה, הוא לא הכביא את זה. ויותר, והוא הולך וממליך ממשלת שמאל. הוא שלקח את בוחרי הימין להצביע לו, שיקר ורימה אותם, ובקולות שלהם מקים כאן ממשלה מיכאלי תשב בקבינט, מטריד מאוד. תגיד, השר דרעי דיבר היום, אני לא זכור לי ששמעתי אותו במילים כאלה חריפות.
למעשה אפשר להגיד, ודיברנו על זה קודם, גט קריטות בין המפלגות החרדיות לבין מפלגתו של נפתלי בנט? נפתלי בנט מקים כאן קואליציה שהולכת להחריב את המושג מדינה יהודית. הם הולכים כאן להקים קואליציה עם זמברג ומיכאלי ואורוויץ, שזה אנשים שהם האנטי מדינה יהודית. בנט עושה כאן מעשה הכי נוחל שיכול להיות בעולם. נבחר על ידי אנשים דתיים ומקים קואליציה שנותן לליברמן את העליות הבעל הבית פה. יבוא אליכם נפתלי בנט וגדעון סער. אגב, אין לכם מילה על גדעון סער, אתם מדברים רק על נפתלי בנט. הוא ראש הממשלה, פשוט מאוד. יש פה אדריכל שקוראים לו גדעון סער, אולי הוא לא אדריכל, אלא לקחת... לא, לא, אל תפרגן, לא. האדריכל, היזם והקבלן המבצע זה נפתלי בנט. וגדעון סער מה? נגרר אחריו. גדעון הנגרר? אתה לא סומך על נפתלי שישמור על הסטטוס קוו? אני סומך על נפתלי בנט, שיקר ורימה פה את כולם. רשום בהסכמים הקודמים. אותו יד שנייה אני לא קונה ממנו. אני, אף מילה שהוא אמר באולפנים, כולל אצלכם, בכל מקום, הוא לא עמד בזה. הוא אמר שלא היו בחירות חמישיות, בזהו. אני לא מכיר אדם שיקנה אותו יד שנייה מנפתלי בנט, אתה יודע? אדם ששום מילה אמת לא יצא מפיו, שום מילה אמת, אתה אומר, אני אסמוך עליו? אני שומע פה גט קריטות, אתם גם לא תהיו בהמשך חברים בקואליציה. מה? בכנופיה של הנוכלים? ממש לא. בנט ראש הממשלה. בנט ראש הממשלה עם 6 מנדטים, שמשקר ומרמה את כולם? בש"ס אופוזיציה מלא מלא. תשמע, אנחנו ברוך השם מנוסים, לא רוצה להגיד יותר מהם, הם מנוסים, באים עם הרבה מרץ, אצלהם בקואליציה של ה-61, עם רע"מ ומרץ ונפתלי וזה, יש בקושי כמה, 30 חברי כנסת, לנו יש 60 חברי כנסת על מלא, נעשה את העבודה, תאמין לי, הכי טוב שיש. בשבוע שעבר התראיין נפתלי בנט ואמר, החרדים העדיפו להדיר את עצמם, הם מוזמנים לקואליציה. עכשיו אני נותנת לך תרחיש, יבוא הציונות הדתית, יבוא מפלגת יהדות התורה וש"ס, ניקח את החבילה הזאת, נחליף ברע"מ ובמרץ, והנה, ממשלה. לא, אבל נפתלי, לא, קודם כל, אנחנו הולכים עם ביבי. אבל נפתלי בנט רוצה את מרץ איתו. הוא יעשה הכל בשביל ש... תסביר את העניין הזה. אני לא פסיכולוג ולא פסיכיאטר. לא יכול להסביר מה עבר בראש נפתלי בנט. לא יודע. יכול להיות שיש לו איזשהו חסך שהוא חייב לנסוע עם קדילק מימין ומשמאל. הוא חייב להיות רועם לנסוע לביידן להצטלם. אני לא יודע מה עובר לו בראש. אגב, צריך ללמוד את הסוגיה הזאת, זה לא פשוט. ובצריך עיון אתה אומר? בצריך הוא גדול, צריך אנשי מקצוע באמת אמיתיים שילמדו מה עובר נפתלי בנט בראש. אבל אנחנו לא חברים בכנופיה הזאת, לא יהיה דבר כזה. אנחנו אנשים עם ערכים. אגב, יש לנו רוב. יש 65 מנדטים ששייכים לימין, מישהו גנב אותם. נו, והוא גנב אותם באור יום. אז אני מחזירה אותך לגדעון סער. כל הביקורת שלך נפתלי בנט, ומה גדעון סער? נפתלי בנט... אולי אתם ביחסים טובים עם גדעון סער, ולכן אתם לא אומרים עליו מילה. אני לא ביחסים טובים עם אף אחד מהגוש הזה. אוקיי. הגוש של הגוש שמאל חילוני, אין לי קשר עם אף אחד שמה. אני כן יכול לומר. נפתלי בנט הלך כמו גנב בלילה, בדקה האחרונה של המנדט של לפיד. וצעקו, יש עלה בידי. למה לא חיכו ל-21? מה אני אוהבת אצל מלכאלי? מה אני אוהבת אצל מלכאלי? קודם כל הרבה דברים, מה? שאני שואלת אותו על בנט ועל גדעון סער, הוא עונה לי על בנט. לא, בגלל שלא. כי בנט ידע שאם נגיע ל-21 יום יש 61, והוא לא רצה להגיע לשם, וגדעון סער היה מגיע אם בנט לא היה מתקשר להגיד לו, כמו גנב בלילה, הילד איתי, כולם איתי, הוא יודע את זה טוב מאוד. מה היה קורה אם היינו עוד 3 שבועות עכשיו מחכים? היה ממשלת ימין. ובנט ידע את זה. ולכן כשכולנו היינו בממדים ועוטב עזה חטפו קטיושות, הוא הלך ועשה את המעשה העונה הגדול ביותר בתולדות הפוליטיקה. אבל למה זה לא קרה בכל המנדט של ביבי? אם היו עריקים, או אם אפשר להביא... אני לא מדובר על עריקים, מדובר על 65... מדובר על מלא... אין, גדעון סער לא רצה לשמוע, בוא. אם היה... מרקס מלכאלי, אי אפשר להסתיר את זה, אתם לא יכולים להגן... אני אומר לך... אי אפשר להגן עליו, תפסיקו להגן עליו, האיש הוא... על מי יגן? על גדעון סער. לא מגן על אף אחד. גדעון ואלקין, אדריכלי המהלך הזה, הם רצו להסיט את נתניהו, ונפתלי בנט... אין לי אף מילה... בשם תאוותו להיות ראש ממשלה, הלך על הסיפור הזה. אבל אי אפשר לקחת את זה לגדעון סער. אבל צריך לומר... לא ראיתי הפגנות מחוץ לבית שלו, לא ראיתי כלום. צריך לומר את האמת. אם היה 50 בנט, היה אומר, אין קואליציה שמאל, אין קואליציה עם מרץ... מסכימה איך בעניין הזה. היה 59, היה 65. כן. ובנט ידע את זה. שר לא קפץ למים ראשון. אני חושב שגדעון שר ביושר, צריך להגיד, אמר מראש, מי שרוצה את נתניהו, אני מבקש לא להצביע. אבל הוא היה מגיע לקואליציה הזאת. אני יודעת שגדעון שר מתחמק באופן עקבי מתמונות עם מנסור עבאס, אבל אי אפשר לקחת את הסיפור הזה. גדעון שר הוא איש ימין... אבל הוא יושב בתוך ממשלה, עם רע, לא עם מרץ, עם העבודה. אני רוצה שיבוא מורה לעברית ויספר לי מה זה איש ימין. איש ימין שמה?
ששם את מיכאלי בקבינט, איש ימין שנתן לערבים ולשמאל את כל מה שהם רוצים. מה זה איש ימין? איך אתם מתכוונים? אגב, חוק הגיוס, לא ראיתי אותו בהסכם הקואליציוני. נמצא, יש להם חוק גיוס, כולם מחויבים לליברמן, הבריון של השכונה הולך להביא כאן חוק גיוס, ואנחנו נלחם בו. אוקיי, מעניין. מה אתם מתכוונים לעשות באמת? אומר להילחם, חוק המרכולים, תחבורה ציבורית, הכל. פירוק הפריפריה, פירוק החלשים, הבריונים של ליברמן יהיו עוד יותר חזקים, בנט והאנשים שלו יהיה להם עוד משרות, עוד שרים. איך תתמודדו? קודם כל זה לא קל. אני לא אומר שהולך להיות לנו חיים קלים, אין לנו יותר שעות בבית, זה לא הולך להיות כזה, זה הולך להיות מאוד מאוד קשה. אנחנו נמצאים כמה שנים בכנסת, את העבודה הפרלמנטרית אנחנו מגיעים, אנחנו נטיש את הממשלה, וזה לא יהיה, זה לא קל, אבל גם זה לא מאוד קשה, כי הממשלה אין באמת דבק שנחבר. הדבר היחיד שנחבר זה בלי ביבי. עכשיו, ביום שביבי כבר לא יהיה ראש ממשלה, אז אנחנו נגלה את הסדקים. אני אתן לך דוגמה, אני אלך להגיש הצעת חוק, למשל, של הסדרת ההתיישבות בישע. אלקין וזה, מה הולכים לעשות? הם יתנגדו? הם יהיו בעד, מה מנסור ומרץ יעשו. זאת אומרת, יש כל כך... אני אשאל אותך שאלת המשך קצת יותר קשה, כמו ששאלתי את חברת הכנסת סטרוק. נגיד ואתה תביא כזאת הצעת חוק, או שהממשלה תביא איזה הצעת חוק להסדיר יישוב כזה או אחר, או כמה יישובים. נכון. והחברים בשמאל, בקואליציה, יצביעו נגד. האם אתם תצביעו בעד, כמו אנשי ימין, ותקדמו את ההסדרה בפועל שמדברים עליה 10 שנים ולא... שס עם המפלגות הבודדות שעקביות בנושא הזה. או שתנסו את ההסדרות בשביל להפיל את הממשלה? לא, קודם כל את הממשלה צריך להפיל בלי קשר לכלום, אבל לא... אבל בחיים צריך לעשות בחירות. לא, את הממשלה צריך להפיל. אבל אנחנו נטריל את הממשלה בדברים החשובים כגון הסדרת ההתיישבות. אבל ברמת ההטרלה, לא ברמת הביצוע. עד נפילת הממשלה הרעה הזאת. הבנתי, זאת אומרת, העיקרון העל, הפעלת הממשלה. המטרה היא הפעלת הממשלה, להחזיר את בנט הביתה. אז הוא אמר, הייתי ילד, צריך להתבגר. מה, בנט יחזור הביתה? זה הדבר שעם ישראל זקוק לו. אתה חושב שעוד בנט יחזור הביתה? אחרי כל מה שאמרת, חבורת הנוכלים ונוכל ו... המציאות צריך לה... אני מקווה, תראה, אני אוהב את עם ישראל, אוהב את ארץ ישראל, אוהב את העם שלי. אני חושב שבשביל החינוך של ילדי ישראל, לשים אדם בסדר גודל של הנוכלות הזאת כראש ממשלה, הוא דבר שמטריד אותי כאבא לילדים, ודאי כאיש ציבור. אתמול דרך אגב, את חבר הכנסת ארבל, נמצא ביישוב אביתר. אל תתקיל אותו על ארבל עכשיו, זה... מה, שמה? לא, גם מש"ס. כן. ההפך, הלך לימין. מה שאלקין היה צריך לעשות. אם מחר בבוקר הממשלה מחליטה לפנות יישוב של 50 משפחות, היא מחזיקה מעמד? עזוב את זה, תגיד לי דבר אחד, חוץ מאשר להזיז את ביבי שיכולה להחזיק מעמד. מה? הרצון לתת לנפתלי בנט... אגב, הם יעבירו את החוקים, חוק הצינון נגד נתניהו ש... הם יעשו הכל להרחיק את נתניהו מהשלטון. הם יודעים שככל שנתניהו נמצא בזירה הפוליטית, הוא מביס אותם בקלפי. זה הבעיה שלהם. מנכלי, ש"ס הפכו להיות, אני ממשיכה את השאלה של רן, ש"ס הפכו להיות מגני ההתיישבות במקום החבורה של הציונות הדתית? קודם כל, כבר זה הרבה שנים. זה הרבה שנים. אגב, מי שיסתכל למשל על הפעילות של השר דרעי במשרד הפנים, למתיישבים, להתיישבות, רואה שהוא אביר ההתיישבות, בקלפי זה לא לידי ביטוי, אבל בוא נשאיר את זה בסדר. זה מראה שהשר דרעי לא באמת רק מחפש איפה יש ש"ס ושם דואג, איפה שבאמת חשוב להם ישראל, שם הוא נמצא. דרך אגב, ביהודה ושומרון יש לא מעט מצביעי ש"ס, יש חרדיות גדולות, ביתר עילית. אגב, גם לבנט היה שם פעם מצביעים. כן. בבחירות הבאות כנראה יהיה לא פחות. אתה יכול להתמודד על האלקטורט. נעשה את זה. זה לא עוד הרבה זמן. אפשר לשאול שאלה פוליטית? לסיום, כן, לסיום. זה נכון שיושב ראש דרעי הולך לפרוש מהכנסת? שמעתי את זה בדיוק כמוך, אני לא יודע. לא, אתה לא אמיתי. כן, שמעתי את זה בדיוק כמוך. בתקשורת, בזה, אני לא מכיר את הסיפור הזה. אני כן יודע שהשר דרעי מנהיג את ש"ס, והנהיג את ש"ס עוד הרבה שנים, ולא רק את ש"ס. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו, אני מסיים. אני דיברתי עם הרבה ראשי ערים בחודש האחרון. הם מוטרדים מהעובדה שאריה דרעי לא יוסיף שולחן לממשלה. מי ידאג לרשויות החלשות? באמת לעניים, לפריפריה? מי? טוב, ליברמן קיבל את הנגב והגליל. אז הוא יהפוך את הנגב למקום עוד יותר שום. ואת האוצר, ואת הכספים. קצור, בריון השכונתי הגיע להשתלט על הכסף, חילקו למנסור הרבה כסף, ותאר לך שאריה דרעי היה מבקש, אתה יודע, 100,000 שקל כזה, אתה יודע, בשביל ש"ס, איזה כותרות של סחטנים היה, תסתכל כמה חילקו לאחרים ואיך זה עובר בשקט. חבר הכנסת... נשברו לגמרי בין ש"ס לבין... נדבר על זה אחרי הפרסומות, כי הוא אמר פה סוגיה נכונה על עניין הסחטנות בתקשורת. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, תודה רבה. שלום, שלום. תודה על הדברים. תודה רבה. פרסומות, מיד חוזרים. כן, חזרנו. מה אתה אומר על מלכיאלי? וואו, אש וגופרית. כן, אה? הם זוהמים. מוטי קסטל, שלום. הכתב שלנו לענייני משפט.
מוטי, אנחנו לא שומעים את מוטי קסטל. תכף, אנחנו רוצים לשמוע ממוטי על... כן. את חושבת שזה באמת יקרה? מה? פיצול תפקיד היועמ"ש. לא. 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 לא, זה לא, הם חלשים. זה עניין באמת באמת דרמטי בשיטה שלנו. חינה פוליטית הם חלשים, אבל יש לי משהו להגיד לך על זה. יוסי פוקס איתנו. אוקיי, עוד רגע. יש לי משהו להגיד לך על זה. חברי המלומד. ונניח שהם יפצלו את תפקיד היועמ"ש, ואז יהיה לך בתפקיד אחד, סתם אני נותנת שמות, כי הם יותר מוכרים בקרב הציבור ובשיח התקשורתי. שי ניצן ודינה זילבר, בשני התפקידים. הכל אנשים. לא, אבל בשיטה האמריקאית, למשל, זה תפקיד שהוא נבחר, ראש התביעה, את מבינה? כן. עורך הדין יוסי פוקס. יוסי? יערה, אתם שומעים אותי, יערה? שומעים אותך עכשיו היטב, עורך דין פוקס, מה שלומך? אתם שומעים אותי? אני בסדר גמור, ברוך השם. יוסי, בוא נדבר על ההסכמים הקואליציוניים. אתה רואה את ההסכמים הקואליציוניים אתמול מבחינה משפטית, ותיקח את זה לאן שאתה רוצה, אבל אני אכוון אותך אחר כך גם לחוק על ראש הממשלה נתניהו, אותו חוק צינון, כן, בעצם לא. החוק הפרסונלי נגדו, כן. כן, בוא נתחיל בכך ש... לפי, בעבר הרי, נושא חובת הצגת ההסכמים הקואליציוניים היו נגזרת של פסיקה, אבל כבר לפני מספר שנים החובה הזאת עוגנה בסעיף אחד לחוק הממשלה, לא חוק יסוד הממשלה, חוק הממשלה, ולמעשה כולם מודעים לסעיף שצריך להציג אותם עד ולא יוחר מ-24 שעות לפני כינון הממשלה, אבל לא שמו לב לעוד פרט בסעיף, שהם צריכים בד בבד להיות מוגשים למזכיר הכנסת, לא יוחר משלושה ימים אחרי שהם נחתמו, אז תדעו שהם כבר עברו על החוק הזה, כי חלק מההסכמים האלה נחתמו כבר ביום רביעי שעבר. ככה אני אומר לך... הם טוענים שהם לא נחתמו. לא, לא, הוצגו. מסמך ההסכם המכונן, דומני בין בנט, אבאס ולפיד, זה נחתם והוצג בתקשורת אפילו, אבל בסדר, זה לא מפליא שכשרומסים הרבה דברים אחרים, גם את זה לא מקיימים. אבל אני מניח שבכל מקרה... הם יציגו את זה, הם מבינים שלהציג את זה למזכיר הממשלה עד יום שישי, בכל מקרה חייבים. ואני מבין שרוב ההפתעות במרכאות כבר נחשפו, אני לא יודע, תעדכנו אותי, אני ראיתי את האידיוט מהיום. עורך דין פוקס, איך זה נראה לך? כן, פורסם, כן. מי עומד מאחורי ההסכמים האלה? איזה מפלגה? המפלגה שהעומד בראשה יהיה ראש הממשלה או מפלגה אחרת? ומה אתה אומר על ההסדר לגבי מה יקרה אם הממשלה תתפזר לגבי ראש הממשלה? כן, תראו, זה מעניין. תראה, ממה שאני מתרשם גם מכל המשיבים שהיו באותה עתירה לבגץ בעניין זה שבנט לא יכול לכהן ראשון, ששוב, בגץ יצא מזה עם 15 עמודים מפולפלים ששתי הפרשניות אפשריות, מי שראיתי שהיה דומיננטי שם, זה היה עורך דין של יאיר לפיד, שבעצם ייצג גם את ימינה וגם את צהר. לכן אני מניח שמי שאומר, אדריכלי ההסכמים הללו זה אנשי לפיד. לי זה ברור כשמש בצהריים. אגב, הוא לקח שני משרדי עורכי דין בשביל ההסכמים הקואליציוניים האלה. היו לו שם מעל 10 יועצים במשא ומתן. לכן לשאלתך, ודאי שהוא נותן את הטון. אני אומר יותר מכך. כל מי שמבין את המבנה הפוליטי שנוצר פה ובמה שקרה יודע שיש ראש ממשלה רשמי, זה נפתלי בנט, ויש ראש ממשלה בפועל, זה יאיר לפיד. כי בעצם הוא מחזיק את כל המבנה הזה. באשר לחוק לגבי, תראי, החוק הכי מקומם זה אותו חוק שאני באמת, זה כבר עבר את גבול הטעם הטוב במרחק רב. שיו"ר האופוזיציה לא יוכל גם לכהן, לא יוכל להיבחר, יו"ר האופוזיציה נתניהו כמובן, לא יוכל להיבחר כחבר כנסת, זה באמת, זאת עוד לא שמענו, כל הנושא הזה של מי שהם יוסי, אני לא חושבת שיש בעולם תקדים, שאני יודעת, יש חוקי צינון על עובדי ציבור גם במדינת ישראל, אבל אני לא חושבת שיש בעולם תקדים על פוליטיקאי שלא יכול להתמודד לכנסת. כלומר, זה... הבסיס הדמוקרטי זה לבחור ולהיבחר. זה הבסיס בכל דמוקרטיה. ופתאום פה באים אותם אנשים שהם... זה לדעתי חוק דיקטטורי, כוחני. אגב, רק לפני יומיים אמר נפתלי בנט, אנחנו לא בשלטון מלוכני בישראל, כן? לאף אחד אין מונופול על השלטון, ציטוט, נפתלי בנט, כן? נכון. לא, לכן אני גם לא מאמין, תראי. הבעיה היא שבשיטה שאנחנו נמצאים בה, שבסופו של דבר בגץ, כל דבר בסוף מגיע אליו, אבל הוא מוטה שמאלה באופן מובהק,
אז הוא יכול להכשיר כל דבר, אבל לי זה ברור, ככה אם אני מנסה להיות אובייקטיבי, זה חוק לא חוקתי בעליל, סותר את זכות היסוד של כל אחד שעומד בכללים המוכרים, כן? להתמודד לכנסת, וכל אחד גם מבין, אני לא יודע, אני שמעתי גם שימינה מכחישה את זה, שהיא תומכת בזה, אבל אני לא מצוי בתוך כל נבחר פוליטיקה. צנזר את ההכחשות של ימינה, צנזר יוסי, זה לא קיים, עזוב, נשחק. הרבה אמון בהכחשות האלה לא יכול להיות, אחרי שהם בעצם עברו, אבל שוב אני אומר, אני חייב לשים את הדברים על השולחן, כרגע השרץ הזה הוכשר כל שלב וכל רמיסה, גם של חוקים וחוקי יסוד כבר נעשו, לכן אני כבר לא מתפלא מכל הדבר הזה, יש יריב פוליטי אחד, שהשמאל לא יכול לקבור עליו, זה בנימין נתניהו, ולכן הם מנסים בכל דרך גם דיקטטורית לסלק אותו, לכן אין יותר מדי מה לפרש פה. עורך דין יוסי פוקס, כמומחה עתיר ניסיון במשפט חוקתי, שראה הסכם קואליציוני אחד או שניים, יש תקדים להסכמים קואליציוניים כאלה, כמו שאנחנו רואים עכשיו, שהולכים להיות מונחים על שולחן הכנסת? אני חושב שבוודאי שאין תקדים לחוקים שהוסכם עליהם לגבי הצרת רגליו של נתניהו, אין איזה שום תקדים, לא קם משהו קרוב לכך. לגבי התפקידים והחלוקה שלהם ומספר גדול של השרים, מעבר לציניות שכל אלה שתקפו את הממשלות השמנות הללו, שזה היה לפיד ובנט, הם בעצמם מקימים כאלה ממשלות, לא ראיתי בזה משהו חריג. והייתי אומר עוד דבר, הדבר אולי הכי חריג, אני לא בטוח שהוא משפטי, אולי הוא פוליטי, זה הניסיון לייצר כביכול, כן, תשתית פוליטית שבה רע"מ וימינה ותקווה חדשה יושבות באותה ממשלה, ושוב, זו ממשלה שלכאורה, אני אגב בניגוד לאחרים חושב שהיא יכולה להחזיק מעמד הרבה זמן, בגלל שהיא ממשלת שיתוק בהגדרה, היא ממשלה שסיבת כינונה וקיומה זה סילוק נתניהו, ממילא ברגע שהמחנה המשותף הזה הוא בלתי, הוא מוחלט, בעצם כל דבר נפיץ לא יבוצע, לא יעשה. והדבר היחיד שיכול לפרק אותה באופן מיידי זה עוד מבצע בעזה. כן, לא עלינו. יוסי, אבל צריך לשים פה עוד נקודה, כי הדבר הכי מהותי בסוף בממשלה הזאת שנרקמת זה השיתוף הפעולה הזה בין הממשלה הזו, התקשורת ומערכת המשפט. כי אם לא היה את השיתוף פעולה הזה, חצי מהחוקים שהם רוצים להעביר בכלל לא היו עוברים, וזה אולי העניין המהותי. נכון, אני מסכים איתך, ואני אולי ניקח את זה לנושא. הרי שר, כמו גם שקד ובנט, רוצים להראות שהם לא ויתרו על ערכי הימין שלהם. בוא ניקח רגע את הנושא ששר שם על השולחן, ולמען האמת, אני יכול לומר לה שאני הנחתי על שולחנה של הילד שקד, נוסח מפורט של פיצול תפקיד היועמ"ש ופרקליט המדינה, ביום כניסתה לתפקיד, יחד עם עוד נושאים רבים שצריך לעסוק בהם, הדבר הוא נכון, אלא מה? ההצעה הזאת אין לה שום סיכוי לעבור בממשלה בהרכב הזה, ואני אסביר מדוע. גם אם זה רשום בהסכם, הרי אין בו פרטים, הוא רשום רק כשאיפה, מדוע? מה שיקרה זה, ברגע שהנושא יעלה בוועדת חוקה, הם יזמנו את כל הקרמניצר למיניהם ואת כל השופטי עליון ואת היועץ המשפטי לממשלה, והם יאיימו שזה סוף הדמוקרטיה, וממשלה בהרכב הזה תפיל את זה מיידית, לכן זה... אבל זה חתום בהסכמים הקואליציוניים, ואם האופוזיציה תתמוך בדבר הזה, זה אמור לעבור? לא, אבל לכן אני בא ואומר, שים לב מה שאמרתי, זה שעצם הנושא נמצא בהסכמים הקואליציוניים. לא הדרך, לא הפרטים. בנושא כל כך מורכב, יגיעו כל אותם גורמים לוועדות, ואז הם יתקפלו, כולל שר, שאתה, מי שמכיר קצת את הרקע שלו, יודע שלא רק שהוא מעולם לא פעל מול הדיפ סטייט, אלא שחלק מהמהלכים שהוא הוביל... כן, היה חלק ממש. לכן אני אומר עוד פעם, שגם אם זה נמצא בהסכם הקואליציוני, זה אומר שזה יעלה לדיון, וכאשר זה יעלה לדיון, אותם מומחים יפילו את זה, ולא יהיה רוב להוביל את זה על הפעם וחמתם של ההגמוניה המשפטית, אין לזה שום סיכוי. עורך הדין יוסי פוקס, פרשן המשפטי שלנו, תודה על הדברים. תודה. אנחנו עוברים למוטי קסטל, הכתב המשפטי שלנו, דיווח מדיון, עוד פעם, סוגיית תיק 4000, עדותו של ילן ישועה. נכון, יערה, ערב טוב. גם היום עורך הדין בועז בן צור
פרקליטו של ראש הממשלה נתניהו ממשיך בכתישה של סעיף אחר סעיף בכתב האישום. מיד אני אביא כמה דוגמאות, אבל החלק הראשון של הדיון עסק קודם כל באותם חומרי חקירה שהוסתרו מההגנה על ידי התביעה, ובהקשר הזה אומרת עורכת הדין תירוש התובעת כמה אמירות באמת מדהימות יערה. היא אומרת, התביעה באמת לא בחנה תכתובות עם פוליטיקאים אחרים, וזה חבריי צודקים, אני אומרת את זה בריש גלי. כשהשופטים שומעים את זה, הם מבקשים, הם מדברים על תקלה שקרתה פה, אבל כך שצריך להעביר את החומרים. ממה שאני שומעת שם, השופט ברעם פשוט היה מזועזע מהאמירה הזאת של תירוש. כלומר, אתה יודע, יש פה איזושהי טענה, יש פה איזושהי טענה שהם פשוט סימנו את המטרה ואחר כך, ועצם העובדה שאומרת תירוש, לא בדקנו פוליטיקאים אחרים, זה די מאשש את הטענה הזו. א', כן, זה מדהים שהם לא בדקו פוליטיקאים אחרים בכלל, בהקשר הרחב, בהקשר של החומרים שהוסתרו, היא טוענת שזו המשטרה שצפגה אותם לא כחומר חקירה, והיא אומרת, אם אנחנו היינו שוספים את עינינו בהם, היינו בוודאי מסווגים אותם כחומר חקירה, אין חולק שהחומרים הללו רלוונטיים, ואז כשמנסים להציע איזה מתווה להעברת החומרים, התובעת ראש רוצה לשמור על פרטיותו של העד ולא למצוא את התכתובות, את אותם, אפילו את רשימת אנשי הקשר, עמם הוא התכתב, ובהקשר הזה אומר השופט ברם, קרתה פה כבר תקלה, וגם השופטת רבקה פרידמן פלדמן אומרת, או שמישהו, או שלא ימצאו את החומרים, או שמישהו יעבוד כאן קצת יותר קשה, יעבור שורה שורה כמו שרוצה ההגנה, ועשה את העבודה שלו, ותביא את התכתובות הללו. מדובר יערה על היקף עצום של חומר, 150 אלף שורות, שרק 40 אלף מתוכם בערך נסרקו. וואו. 20 אלף שהועברו להגנה מראש, ועוד 20 אלף שאותם 20 אלף שורות שהתגלו בטעות. הותרו בשגגה על ידי בן צור, כן. נכון, רותי, איפה אנחנו עומדים בהליך הזה? אנחנו מדברים על 333 עדי תביעה רק. בקושי גמרנו עדות של נשואה. אנחנו רק בראשון. מתי זה יגיע הסוף של העניין הזה? נכון, נכון. ועורך הדין בועז בן צור מתעקש להמשיך להציג דוגמאות. הוא צולל היום באמת סעיף סעיף בכתב האישום. אותם נספחים, אותם 315 סעיפי סיקור, עליהם ניתן שהייתה הענות. ומה שמדהים הוא שנחשף שהרבה מאוד מהחומרים שעליהם כתבו למשל הכתבה טופלה ונענתה או הוסרה מהאתר, עדיין מופיע באתר, הדבר הזה הוצג בבית המשפט. וכשמנסים לברר איך זה קורה, איך יכול להיות שאומרים הכתבה הוסרה כשעדיין מופיע, אז מנסה, הייתי למשל להציע, אולי בגלל שהוא כתב, למשל, לניר חפץ אני מטפל, אז החליטו שכנראה הדבר הזה טופל, אבל הרבה מאוד פניות לא טופלו, דבר מדהים, באמת, התביעה מודה גם שעשתה עבודה חלקית. הרבה מאוד כתבות נגד ראש הממשלה נתניהו, מציגים אותו תמונה שלו כשמעליו היטלר ועושים השוואה, גם הוא עשה סרטונים ויראליים. האירוע בנאום של ראש הממשלה בקונגרס האמריקני נתקף פעמים רבות באתר וואלה בצורה מאוד משמעותית על ידי מגוון רחב של כתבים. כאשר מעבר השני, אני לא צריך להזכיר לכם את ההתלהבות שהייתה במהלך נאומו של ראש הממשלה בקונגרס, הרבה מאוד סנטורים שקמו והריעו מדי כמה דקות, וכשעורך הדין בועז בן צור מנסה לברר איך יכול להיות על פעם אחת שמנסים להציע דוברי ראש הממשלה, אני חפץ כותב להם, הנה תראו, בניגוד למה שאתם אומרים כל הזמן, שתוקפים את נתניהו ומסתייגים ויהדות ארצות הברית מתנערת ולא רוצה לקשור את עצמה, הרבה מאוד אנשים, גם ארגון איפאק למשל, היו בעד הנאום הזה. אז איך אתם לא מסיגים על זה? והדבר הזה הופך למתת ולסיקור חיובי. למעשה אנחנו מציבים פה את בית משפט במקום שהוא צריך לשפוט בעניינים פוליטיים, בעניינים תקשורתיים, אם היה או לא היה מענה חריג, זה דבר שבאמת בית משפט, לא ברור לי שיש לו בכלל את הכלים לעשות אותו. בית משפט תפקידו באמת לתת את הדין, לתת את המענה, לפחות להכריע בסוגיה שנמצאת כאן. ואני רק רוצה להזכיר עוד משהו שעלה היום, המעורבות של נשיא המדינה הנכנס, בוז'י הרצוג, שגם הוא, שוב אנחנו רואים התערבות מאוד ברורה, מאוד משמעותית שלו, כתבות שהוא עלו כתבן וכלשונן לפי דרישה, ושוב, הדבר הזה עומד בליבת התיק, הרי כל הסיפור פה הוא על היענות חריגה,
ועל... כן, אבל כנראה שזה מעשה יומיומי, הקשר הזה בין פוליטיקאים לבין עורכי עיתונים. מוטי, איך נגמר היום הזה בדיון? זה נעצר, זה סוג של נעצר באמצע רצף ארוך מאוד של כתבות סיפנה, אי אפשר לומר אחרת, כתבים שכותבים נגד ראש הממשלה נתניהו בצורה מאוד ברורה, והחלטה של בית המשפט בהקשר לאותם של החומרים שההגנה מבקשת צריכה להינתן ממש לדעתי בדקות או בשעה הקרובה. מוטי קסטל, כתב המשפט שלנו, נמשיך להתעדכן מהדיון הזה, קוראים שם דברים מדהימים. תודה רבה. תודה מוטי. תן לנו את התובנה שלך על פיצול תפקיד היועמ"ש, הדבר שעכשיו מנסים לקדם. הערכה שלי, כל דון מנדלבליט מתנגד, זה לא יעבור. אני חושב שזה צעד שהוא לא פחות מדרמטי. הוא משנה את השיטה בישראל. הוא בעצם מפריד בין היועצים המשפטיים למשרדי הממשלה לבין התביעה הכללית, שבין יתר עיסוקיה החשובים מאוד של הגשת כתבי אישום נגד עבריינים, הם גם בוחנים ולפעמים מגישים ערן בן ארי, אתה נגד, היית בפרקליטות. לא, הם מגישים כתבי אישום נגד אותם אנשים שצריכים לייעץ להם. כן, נכון, משפטית, לא, הניגוד עניינים הוא מובנה, אני מסכימה. יש פה איזו בעיה מסוימת, כן. ואם המהלך הזה יצליח, הוא מהלך מאוד מאוד דרמטי, ואני חושב שגדעון סער שם שם את היוקרה שלו, ואם זה יעבור או לא יעבור, זה יהיה מבחן מאוד חזק להצלחה שלו, ואני חושב שזה תלוי לא בקואליציה, תלוי אם האופוזיציה תיתן או לא תיתן גם בדבר. אז אני נגד שהאופוזיציה תיתן רוח גבית לקואליציה הזו, אבל אני שמה את זה רגע בצד. בכל נושא, בכל עניין? זהו, צריך לדעות בכל עניין. בעניין הזה, של פיצול התפקידים. בעניין הזה, אתה היית בפרקליטות, אתה יודע שזה חונטה אחת. הייתי גם בייעוץ משפטי של משרד ממשלתי, דרך אגב. הרכב של בג"ץ, והרכב של הפרקליטות, והרכב של משרד היועמ"ש, זה אותם הרכבים, זה אותה חונטה. אז מה זה, אתה יודע, אני בעד הפרדת התפקיד היועמ"ש, אבל זה יהיו אותם שכפולים של אנשים. אני לא בטוח. זו שאלה מי ימנה, איך ימנה, מה דרכי המינוי. אני בכלל לא חושב שזה מונוליט אחד שנמצא שם. אני כן חושב, בתור אחד שזכה להיות גם בפרקליטות וגם בייעוץ המשפטי של משרדי הממשלה, את משרד הביטחון, הראש הוא שונה. זאת אומרת, אתה נמצא בתוך משרד ממשלתי, התפקיד שלך זה לסייע למשרד לקדם את המדיניות שלו. השאלה אם זה קורה. טוב, אני שמה על זה, תרשה לי לשים מעל זה סימן שאלה, אנחנו אולי... סימן שאלה ענק, אני חושב. כן, אולי עוד נעסוק בזה בהמשך השיקור הזה. זה לא קרה. אנחנו יוצאים לפרסומות, הפסקה קצרה ומיד חוזרים. חזרנו אליכם, צריך להגיד, נפתלי בנט מגיב למתקפה, דברים של ראשי הסיעות החרדיות, הם מגיבים לו שוב, מתחיל שם דין ודברים. הנקודה מעניינת אולי בתוך הסיפור הפוליטי הזה, שדרי אומר ככה בקטע הסגור של אותה ישיבה, שהוא עד לכך שגדעון סער כבר הסכים לבוא עם נתניהו ובנט סירב. וואו. זה התגובה, כן. אלעד וולף, יועץ אסטרטגי, מצטרף אלינו. שלום אלעד. שלום, צהריים טובים. אלעד, אנחנו לא שומעים אותך לצערי, ננסה לסדר את זה, ונחזור עדיין אליך. עדיין לא שומעים? שככה גם נוכל... הנה, עכשיו אני שומע. כן, אני לא שומעת את אלעד. אלעד? טוב, אלעד, שלום. כן. אני שומע אתכם, אבל נו, אולי אלעד, לא שומעים אותי. תופרים חליפות, אלעד? אני לא תופר חליפות, אבל כן, השמאל כבר תופר חליפות, וממלא את המזרקה בכיכר רבין. אם אני... תקשיב, אתה צוחק, אני הייתי לפני שבוע בהבימה, הם הרימו שם במות והתחילו לשיר שם שירים, זה הם באמת פותחים את השמפניות, זה לא... שחר של יום חדש. זה לא בצחוק. נכון, נכון, זה חד משמעית נכון. תראי, אני כן חש שהשמאל מוכן לצעד הזה. זאת אומרת, אנחנו מדברים הרבה על אפשרות שהממשלה הזאת תהיה רעועה בגלל הצדדים שלא בטוח יסתדרו. אני כן יכול להגיד לך שלכל הפחות מהצד השמאלי יש איזשהו רצון לנשוך שפתיים וכן לתת הזדמנות יוצא דופן. כנראה פשוט עצם העובדה שהשמאל כל כך הרבה שנים לא ראה שלטון, וגם הרוטציה העתידית עם לפיד, שתבוא רק עוד שנתיים, לדעתי... מה זה נורא שלטון הרבה שנים? מי שר הכלכלה היום? מי שר הרווחה היום? כן, למה אתם לוקחים את גנץ מהעניין הזה? גנץ זה לא רע שלטון. מפלגת העבודה בשלטון, צריך להגיד. כן, מפלגת העבודה. קודם כל,
קודם כל, נציגי מפלגת העבודה שהיום בממשלה אינם כבר חלק ממפלגת העבודה, והכניסה שלהם לממשלה עוררה סערה מאוד גדולה. אמיר פרץ הוא איש ימין, מה הוא? אמיר פרץ הוא לא איש ימין, אבל זאת אומרת, אגב, בכל הסיכומית בממשלות נתניהו היו נציגי שמאל, כן, גם לפיד הממשלות נתניהו. חברים בשמאל היו שרים, עדיין שרים, והעניין היה שראש הממשלה היה נתניהו, שהיה איש ימין, וכנראה בגלל זה התחושה שהם לא נמצאים בשלטון. מאידך, עכשיו ימשיכו להיות שרים מימין ומשמאל, אבל ראש הממשלה שוב פעם ימני, ועכשיו פותחים את השמפניות, למה? תראה, קודם כל, זה לא סוד שבשנים האחרונות, בכלל ובשנתיים האחרונות ביתר סט, המשימה להזזת והחלפת נתניהו גברה הרבה פעמים על שאלת הימין והשמאל. זאת אומרת, מבחינה מסוימת, השיח שנתניהו הביא איתו הפך להיות סדין אדום בעיני השמאל יותר מהשאלה האידיאולוגית. אנחנו רואים פה אגב ממשלה שבקווי היסוד שלה, ואנחנו מדברים על הימין והשמאל המסורתי, לצורך העניין המדיני, שיש החלטה מאוד מפורשת לא לגעת בנושא המדיני. וגם באופן אמיתי, תראו מה זה, גם... מה זה מדיני? פיצול אחדות. תפקיד היועמ"ש. האנשים במרץ, במפלגת העבודה, אם המהלך הזה יצא לפועל, הם יחיו עם זה בשלום, בשם זה שנתניהו צריך להזיז אותו? או שזה יפרום את הממשלה באותו רגע? אני, א', לא רואה בעיה בפיצול תפקיד היועמ"ש בלי שום קשר, אני חייב להגיד לך, כאיש שמאל, אני מידע ציג כאיש שמאל, אני לא רואה בזה בעיה, אבל אני לא חושב שיש איזשהו סעיף לכל הפחות כרגע בתוך ההסכמים הקואליציוני, שהוא איזשהו סדין אדום בעיני השמאל. נכון, יש מה שנקרא את שמירת הסטטוס קוו, שלא תאפשר לשמאל להביא את כל המדיניות שלו. אבל תראה, מרץ בפעם האחרונה שראתה שלטון היה בשנות השנות ה-90. 20 שנה. כן. כן, זאת אומרת, העובדה שיהיו שרים ממרץ בממשלה, העובדה שיהיו שרים כמו מרב מיכאל או ממפלגת העבודה בממשלה, זה לא סמלי בעצם. אתה אומר, הסמל שמרץ תהיה בממשלה והחבר'ה שם היו שרים, זה הניצחון, אפילו שלצורך העניין עכשיו יקימו את אותו מערך למלחמה בהשתתות הפלסטינית על שטחי C, או אפילו שיפצלו את תפקיד היועמ"ש, או יקדמו איזה מדיניות שבנט או שקד רוצים לקדם. זה הכל יהיה אפשר, הכל לא... יהיה מוכשר. זאת אומרת, בסוף, החליפות, זה הכל? לא, לא. תראה, התשובה היא קודם כל, אני לא חושב שהממשלה הזאת תאפשר, ואני חושב שזו הסכמה גורפת, ואם ההסכמה הזו לא תישמר, אני לא רואה את הממשלה הזו תשרוד, וכמו שאמרתי, יש נכונות להערכתי משני הצדדים לשמור עליה, ולכן לא מוחלט. יהיה שום... לא יהיו שינויים משמעותיים בסטטוס קוו. תראה, גם בשנה תגיד, האחרונה אלן, הייתה לנו ממשלה... תגיד, אלן, אני חייבת לשאול אותך שאלה. לסיום, אנחנו לקראת סיום, אני אשמח להמשיך את השיחה הזאת גם בשבוע הבא, אבל חייבת לשאול אותך שאלה לקראת סיום. יש רצון להעביר חוק, חקיקה, על כך שיהיה תפקיד צינון לראש הממשלה, בעצם בגלל שהוא חיין כראש ממשלה 8 שנים, בארבע שנים הקרובות הוא לא יוכל לכהן, להתמודד לכנסת, לא לכהן, להתמודד לכנסת. כלומר, היסוד הדמוקרטיה החשוב ביותר, לבחור ולהיבחר, לא רוצים לקחת את זה לראש הממשלה. מה דעתך על החוק הזה? אני חושב שחקיקה פרסונלית היא חקיקה מאוד בעייתית. קודם כל כשלעצמה, אנחנו אגב, תראו את נתניהו, העביר את כל החקיקה שאנחנו רואים עכשיו שהממשלה החליפית וכל השינויים האלה בחוקי יסוד, כי זה התאים לו לשעתו, ותראו איך זה יתהפך עליו מהצד השני. ולכן אני גם... אתה רואה שזה לא פרסונלי, זה ממשיך גם אחריו. לא, אני אומר, הוא עשה פה חקיקה שינויים מאוד מסיביים בחוקי יסוד כדי... אבל הם לא פרסונליים, זה לא חוק שהם... קונסטרוקציה פוליטית. בכל מדינת ישראל חרה לבן אדם אחד. אבל אלעד אומר פה משהו מעניין, ערן, אלעד אומר פה משהו מעניין. הטענה שלי, כשאתה עושה שינויים בחוקי המשחק, בשביל קונסטרוקציה פוליטית מסוימת, זה עלול להתהפך עליך בהמשך. כן. וחוקים פרסונליים... הכל ברור, אבל זה לא פרסונלי. זה לא פרסונלי, אבל זה... בוא, זה היה פרסונלי לחלוטין, כי זה היה לצורך הכשרה של ממשלה מסוימת, והנה זה התהפך על נתניהו. עכשיו לפיד ובנט נכנסים לאותם תבנית, שהיה קודם. הרעיון, הרעיון המרכזי... זה אומר שזה לא פרסונלי. שאם אתה נותן חוק שהוא... לא, אבל גם עכשיו זה לא יהיה פרסונלי, וזה יתהפך על השמאל בחזרה. מי שכיהן 8 שנים כראש ממשלה מתייחס לבן אדם אחד במדינת ישראל ולאחד בלבד. אלא אם כן זה פרוספקטיבי. נכון.
נכון, ולכן החקיקה הזו היא חקיקה מאוד בעייתית. לחוקק חקיקה שתאסור על אדם להתמודד לכנסת בצורה כל כך, בצורה כל כך כאילו אגרסיבית, היא חקיקה שהיא בעייתית. אבל אני גם מזהיר פה, טוב. לא רק מהחקיקה הזו שיש בה באמת בעיה דמוקרטית בסיסית שתאסור על אדם מסוים מאוד להתמודד לכנסת, אלא אני מזהיר... די פופולרי, ראש מפלגה הכי גדולה. לא, הוא מסכים בעניין הזה. כן. אז למה אני גם מזהיר משינוי כללי המשחק בעת המשחק, כי אני אומר, כמו שזה יתפך עכשיו לנתניהו, שעשה חקיקה לצורך הכשרת הממשלה שלו, והנה באמצעותה לפיד ובנט עכשיו מחליפים אותו, גם עכשיו, אתה יודע, אז החוק הזה מתאים לנתניהו, לא, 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 אני הבנתי את הנקודה שלו. אלעד וולף, תודה רבה, יוסף סריג, תודה רבה על הדברים, תודה. תודה, לפחות, לפחות היה לו אינטגריטי. ברור, בוודאי, אבל תראה, הוא אומר פה משהו מעניין, למה? כי גם עכשיו, למשל החוק הזה של מרץ, זה היה חוק שאמרו איסור הנחת תפילין וזה, מה זה גרם? זה גרם את ההפוך, אנשים התחילו לעלות רשתות חברתיות שמניחים תפילין וכולי וכולי. גם בן זוגה. כן, אז הוא אומר, אם הם יעבירו את החקיקה, לא רק שזה חקרה, גם אם תעבירו, זה יתהפך עליהם, כלומר, זה יתהפך להם על הראש שהם מנסים זה, ויכול להיות שדווקא הליכוד יתעצם מהדבר הזה, כלומר, וזה אני די מסכימה איתו בעניין הזה, כלומר, בעניין של חקיקה כזאת שהיא שוב, דיקטטורית, אנטי-דמוקרטית. טוב, אנחנו עוברים לדבר קצת טיפה על הזירה הפלסטינית ועל הפוליטיקה. גם שם סגלוף במילואים, אלון אביתר, מומחה לזירה הפלסטינית. שלום. המציאות לא מחכה. תגיד, איך השיח, אם אנחנו לוקחים ככה את הזירה הפלסטינית, השיח, מה שקורה ברשות הפלסטינית נוכח חילופי השלטון כאן בישראל? קודם כל, הפלסטינים מאז ומתמיד, וגם עכשיו, בוודאי כאשר צפויה איזושהי מהפכה או שינוי מהותי בהרכב השלטוני, הפלסטינים מאז ומתמיד עוקבים באופן הדוק אחר התמורות בפוליטיקה הישראלית, בוודאי כאשר עשויה להיות לכך השפעה על היחסים שבין מדינת ישראל לבין הרשות הפלסטינית, גם בהקשר של יהודה ושומרון וגם בהקשר של רצועת עזה. הם לא מקנים בישראל שהשלטון זז? הם אף אחד, כל פעם אומרים שיש בחירות, אין בחירות. הנה, במאי האחרון, בסיבוב האחרון, לא בא להם גם פעם אחת ללכת לקלפי ולבחור את מנהיגיהם? הציבור רוצה, המנהיגים לא רוצים. שאלה טובה. יש באופן כללי, בפרספקטיבה, אני יכול לומר שיש מרכיבים בדמוקרטיה הישראלית שהפלסטינים עומדים בחיליון עיניים ומצפים שיכנסו גם אליהם. ומקנאים, אבל הם מבינים שכל החבילה כולה, יש בה גם משמעויות שלא טובות עבורם. בכל מה שנוגע לחופש הבאה ומחאה וביקורת נגד השלטון וכיוצא בזה, אבל ככלל, האם הם מצפים לבחירות? התשובה היא כן, תלוי איזה מחנה אתה שואל. השיח שם באמת על מה שאנחנו רואים מסתמן ביטול ועדת הדגלים, לפחות כרגע מתבטלת צעדת הדגלים. אז שם הם, יש את זה בשיח אצל הפלסטינים, ברשות הפלסטינית, או שזה בעיקר אצלנו, ככה תחושת ההחמצה הזאת, ההפסד הזו לאיומים של חמאס, כן. ללא ספק, אבל הם הפכו את החמוצים לסוכריות. אני חושב ש... אבל הם מדברים על זה? הם מודעים? כלומר, זה נמצא אצלם בשיח הסיפור? זה אישיו, הם רואים את זה בתור ניצחון? יערה, יותר מכך. התקשורת הפלסטינית רובה כחולה, מהרשמית, הכללית, גם של הרשות, גם של החמאס, וגם ברמה התנועתית, חמאס, פתח, רשתות, עמוסה היום מלאה בידיעות אודות ביטול מצעד הדגלים על ידי ישראל, ובסוגריים האפשרות שיקוים בצורה כזו או אחרת, נחכה לישיבת הקבינט, אבל כל סיפור מצעד הדגלים תופס שם כותרות, כאשר הקונוטציה היא ניצחון חמאסי, ולכן... אבל מצד שני, אנחנו רואים יהודים עולים להר הבית ומתפללים. איך הם רואים את זה? לא, לא, לא. למרות האיומים. אני לא מתפללים, לפחות עולים להר הבית. תפריד בין השניים, לא סופרים כמה יהודים הגיעו היום, מה שכן סופרים זה את הביטול של המצעד. ללא שום ספק, יש פה משחק סכום אפס בראייה הפלסטינית. כן. והייתי אומר, הענות, או יותר נכון, מימוש והצלחה של האיום החמאסי בעניין הזה. חשוב לומר זה מחזק, זה מחזק את חמאס בתוך הציבוריות הפלסטינית? חד משמעית. מי שעומד ומקנה, אם כבר דיברנו על קנאה, ואנחנו מדברים פה על מאבק פוליטי, זה לא עניין של רגשות, זאת תנועת הפתח, שהיום רואה למעשה שבימים האחרונים חמאס גונבת לה את הציבוריות, גונבת לה את הרייטינג, שגם כך אינו גבוה בתוך רחוב פלסטיני, ולפיכך גם הפתח יוצאת היום בקריאות,
לקיים מבחינתה גם סוג של מחאה עממית, ציבורית, יכולה להיות גם אלימה בירושלים ביום חמישי, או כתוצאה מיום חמישי. אותו מתווה שהיה אמור לצעוד בו המצעד. לא, גם אם המתווה ישונה ויהיה צמוד, נקרא לזה. לא, אני אומר, עכשיו הפלסטינאים רוצים לצעוד באותם מקומות. עכשיו, הפתח מוביל לשם. זה לא רק לצעוד, אני חושב שיש פה מאבק על הנוכחות. וכאשר מדובר על מאבק הנוכחות, אז אני חושב שמחפשים גפרורים לפעמים והופכים אותם למדורות קצת יותר גדולות, גם אם לא יהיה מצעד פיזי שיעבור דרך שער שכם. מה שמתקיים כעת בעיצומו זה לא רק ההתנגשות עם הצד הישראלי, אלא בעצם יריבות פוליטית בין הפתח לבין החמאס, כן, מי יזכה בנקודות על דעת הקהל. כן. אלון, אני לוקחת אותך לסיום על מה שקורה עם מפלגת רע"מ ועל מה שהולך לקרות בנגב, ככה, אתה יודע, כמה נחשפים לזה, כמה מעודדים את הדבר הזה, כמה שותפים לדבר הזה, כמה חמאס עומד מאחורי כל מיני עניינים, סוגיות בחברה הבדואית שעכשיו אנחנו דנים בהם? תראי, שוב, יש מעקב הדוק אחר ההתפתחויות מול רע"מ. כן. אני חושב שאם אנחנו בודקים את היחס של הזירה הערבית-פלסטינית להתפתחויות שיש בתוך הפוליטיקה הישראלית מול רע"מ, היחס הוא קונדברסלי. זאת אומרת, אנחנו לא רואים תמיכה מלאה, מעידה בצד, בצעדים שרע"מ נוקטת, ומעידה אנחנו לא רואים התנגדות. יש פה איזושהי הליכה על קו האמצע, כיוון שרע"מ לוקחת קו עצמאי יחסית, בכל מה שנוגע להשתלבות כזו או אחרת בפוליטיקה הישראלית, עצם הישיבה בקואליציה, לא על דעת החמאס אגב בהקשר הזה, חמאס... אז יש קרע בין התנועה האסלאמית אבל... בישראל, הפלג הדרומי לבין החמאס אני, לצורך העניין, והתנועה האסלאמית הפלג הצפוני? אני לא הייתי מגדיר זאת כקרע, אבל יש בהחלט חילוקי דעות. חילוקי דעות אידיאולוגיים, יש פה מועצות שורה, שלא ישרו קו ביניהן, בין מועצת השורה של התנועה האסלאמית בישראל, על שני פלגיה, לבין מועצת השורה של החמאס, שאלה למעשה הרבנים במרכאות המוסלמים שנותנים את העיתון ואת הכיוונים. יש פה הליכה עצמאית ששברה קצת שמאלה מצד רע"מ, חמאס איננה מיישר את קו עם העניין, יש פה אפילו לינקג' לאחים המוסלמים בקהיר, שמתנגדים למהלך. יש סמכות עליונה בקהיר שצריכה להחליט בכאלה חילוקי דעות? או שכל אחד עושה מה שנראה לו ובעצם זה לא תנועה אחת? תראו, היא תנועה אחת עם ענפים. והענף הישראלי, הפלסטיני, זו הגדרתו, האחים המוסלמים שלחו ענף רחוק, אחד לפלסטין, מה שנקרא החמאס, והשני... לערביי ישראל, הכינוי הישראלי כמובן של אותה אוכלוסייה, והתנועה האסלאמית בישראל שנחלקת לשניים, הדרום מתון יותר, הצפון בוודאי יותר חמאסי, הלכה ופיתחה קו עצמאי, לא הייתי מגדיר זאת קרע, אבל יש בהחלט מעקב הדוק על מנת לתחם את מגרש המשחקים. גם חמאס וגם האחים המוסלמים הרחוקים יותר במצרים, מנסים להצר את צעדיה של רע"מ בכל מה שנוגע לצביעתה בצבעי כחול לבן חריגים מדי. כן. אבל שוב, אני רוצה רק להזכיר פה לכולם שלא נתבלבל, רע"מ בהקשר הזה, היא אומנם ענף מרוחק של האחים המוסלמים, אבל היא אחים מוסלמים. כלומר, זו תנועה אסלאמית. אבל היא עדיין ענף, כן. היא עדיין ענף, היא לא הגזע, הגזע הוא מצרי. ואחד הענפים המרכזיים שלו זה החמאס, והמרוחק יותר זו התנועה האסלאמית בישראל. ארדואן גם צריך לומר בעניין. בוודאי. מה זה יערה? מה ארדואן? אפשר להגיע גם עד צ'צ'ניה. האחים המוסלמים מפוזרים all over מזרח התיכון, גם עם ניצנים באירופה. סגן אלוף במילואים, אלון אביתר, מומחה לזירה הפלסטינית, תודה על הדברים. תודה, היה מרתק. בבקשה. עורך דין ערן בן ארי, תודה רבה שליווית את המשדר הזה. תודה רבה. אנחנו סיימנו להיום זמן כנסת. נהיה כאן גם מחר, בשעה 3:30. תודה לכם שהייתם איתנו, אחרינו עודד מנשה.